של אייקון 2019. אנחנו מאוד מאוד שמחים לראות אתכם כאן, אנחנו מאוד מאוד שמחים לראות ששרדתם את המזג אוויר האפוקליפטי שהיה לנו פה בימים האחרונים. It's nice to share. ברוכים הבאים לכנס, לפאנל, שפות מדברות, על ספוילרים ועל פנפיקים. תסמונו יושבות מבחינה קצת רחוק, גבי יוביץ' קופמן. סופרת, כותבת בלוג, זה לא אני, זה תוכן, למה הפקת תוכן מתקשרת אליי? סופרת פעילה חברתית, כותבת את הבלוג אנדר סיסטר לחוק. לידה, קרן לנצמן. סופרת, כותבת את הספר The Heart of the Circle, ששמעתי שיש לו גם תרגום לעברית. זוכת פרס גפן, רופאה, ממקימות עמותת מידה. מנהלת של איזה כנס שאולי שמעת עליו. בואו למאורות, קרן ביחד. ליד המרינה ברלין. ליד סופרת כותבת באנגלית, השנה בערבית תוכלו למצוא את הסיפור הראשון שלה בעברית. ולידי יעל פורמן, סופרת כמו שאתם רואים. וכולם באו הנה כדי לדבר איתנו קצת על ספוילרים ועל פנפיקים. אז אני אתחיל בסיפור קצר על עצמי, שיום אחד דיברתי עם מישהי, והיא אמרה שהיא רוצה לכתוב משהו, שזה היה עבודה לאוניברסיטה, משהו כזה, על אחד הפרקים של בת, על ג'וס וידון ככותב דרמות וזה, אמרתי לה, קחי את הפרק The Body, והיא אמרה, איזה פרק? ואז אמרתי, הפרק שבו, עכשיו, אני השלמתי את המשפט, מי מכם שראו את The Body, מי מכם שראו את באפי, יודעים איזה ספוילר היום אני עשיתי לה. אני אישית חסין לספוילרים, ברצינות. נשך אותי ספר רדיואקטיבי כשהייתי ילד קטן, ומאז אין לי שום בעיה עם ספוילרים. אני רוצה להתחיל ולשאול את הפאנליסטיות, מה היחס שלהן לספוילרים, האם הם מפריעים להם, ואם כן, למה, ואם לא, למה הם לא מפריעים להם. אז אני שייכת לדעת האנשים שמאוד מאוד מפריעים להם ספיילרים, אני מסתמנת שהם ספיילרים מדברים, אני נורא משתדלת לא לספיילר לאנשים גם כן, אפילו כשאני קוראת את הביקורות, אני עושה שמניעת באוויר כדי לא לספיילר ולספר כמה שפחות פריטי מידע, טוב כדי שאני מספרת מה שצריך בשביל להעביר את הביקורת, לפעמים זה מאוד מטריקי. אני מאוד מאוד מקפידה על אזהרות ספוילרים וכל מיני יצירות שספוילרו לי, זה פגע לי מאוד מאוד בחוויה של הצפייה או הקריאה אחר כך, ואני זוכרת את הדברים האלה עד היום, אז תשארו עם הספוילרים שלכם. למה זה מפריע? כי חלק מהחוויה שלי של הקריאה או צפייה בסרטים זה בעצם המתנה וציפייה לדעת מה קורה. זאת אומרת, אם אני לא יודעת לאן הדבר הזה מוביל, זה יותר מעניין אותי. אם אני אקח לדוגמה, זה סיפור דמיוני על שני אנשים שמנסים להעלות את השטן, רוחו של השטן. אז יכול להיות מצב שבו אנחנו לא יודעים אם הם מצליחים או לא. יכול להיות שאנחנו לא נדע אם הם מצליחים או לא כשאנחנו קוראים את הסיפור. ואם אני יודעת שהם מצליחים, אני רואה את כל הפעולות שלהם בצורה אחרת מאשר אם אני יודעת שהם לא מצליחים. זאת
אומרת, זה בעצם, ברגע שמספיילרים לי, זה באיזשהו מקום נותן לי את החוויה של הקריאה השנייה כבר. כאילו, אני כבר יודעת מה קורה. עכשיו, חוויה של הקריאה השנייה, קריאה ראשונה, זה לא אותו דבר. אני רוצה לחוות את שני הדברים. ואם אני יודעת מה הוא מהסוף, אני לא חוות, אין לי את חוויית הגילוי. היא כבר גילו לי. אני חושבת שאני איפשהו באמצע בין אהו לאל. יש הרבה מקרים שבהם אני מאוד אוהבת ספוילרים, אפילו מחפשת ספוילרים, ויש מקרים שבהם אני מעדיפה להישאר לגמרי טריה ונקייה לפני שאני צורכת משהו. לפני שהייתי סופרת הייתי מבקרת, זה היה סוג של תחילת הקריירה שלי בתחום, בוא נגיד, בערך מ-2011, הביקורות שלי התחילו להתפרסם בכל מיני מקומות, ולמשל כשעברתי להיות, נגיד סתם בלוגרית, מישהי שכותבת ביקורות בבלוג שלה, בכיף שלה, של חברים שלה, למישהי שכותבת ביקורות עם עורך, תמורת תשלום, במקום שאנשים אחרים יצטרכו אותם. אחד הדברים שבאמת נורא הפתיעו אותי, זה שהכריחו אותי לספיילר. זאת אומרת, אני למשל הייתי כותבת ביקורות ספרים, אני עדיין כותבת ביקורות ספרים. ולמשל, אם תבקרו באתר שנקרא Strange Horizons, ששם המדיניות היא שהביקורת חייבת לספיילר את הספר. כולל הסוף שלו, כולל כל פרטי העלילה, כולל הכל. אני חוזרת לכם עכשיו, מי שלא אוהב ספוילרים, שימו לב שמה שאתם קוראים ביקורות באתר הזה, אבל זה משהו שהייתי צריכה ממש לשנות כיוון לגביו ולהבין מה המטרה של ביקורת אם הביקורת מספרת לי את כל הספר. האם היא עדיין מיועדת לקוראים שעדיין לא קראו את הספר או לא? בקיצור, אז אני איפשהו באמצע, ואני חושבת, החוויה של קריאה שנייה, זה נורא נורא מעניין מה שאמרת, זה נכון, כשיודעים בדיוק מה הולך לקרות, באיזשהו מובן זה באמת כבר חוויה של קריאה שנייה. אני בהקשר הזה פשוט חושבת על כל מיני ז'אנרים שלמשל תעלמות רצח. בגדול אני יודעת מה יקרה בסוף, יגלו מי הרוצח, כאילו. אני אפילו יכולה להגיד שכנראה שבאמצע יהיה לנו כמה פייק-אוטס כאלה של אנשים שהם לא באמת הרוצח, אבל נראים כמו הרוצח, כל מיני, כאילו יש לי יכולת פחות או יותר לזהות, נגיד ברומנים רומנטיים, אני יודעת בדיוק מה יקרה, הם יהיו ביחד בסוף, כאילו, זה ברור לי מה מתקרה. ספוילר. ספוילר. אז זה פשוט נורא מעניין, אני, כאילו, אני לא יודעת מה המשמעות של ספוילרים כשמדברים על ז'אנרים כאלה. אני בטוחה שזה גם נורא אינדיבידואלי, אבל יש המון פעמים שאני פשוט אומרת לחברים שלי כשהם ממליצים לי על משהו, אני כזה, אוקיי, אבל ספרו לי באמת מה קורה שם, כולל הסוף, כולל כל הטוויסטים, אוקיי, זה נשמע מעניין, אני אקרא את זה. כאילו, ויש דברים שאני פשוט אומרת, לא, אני לא רוצה לדעת כלום, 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 נגיד הספר של קרן, הייתי כזה, לא, אני רוצה לקרוא את זה נקי, אל תספרו לי כלום. קרן? אוי, אני צריכה להתחבק את החושב. הספר שלי בסוף. זהו, די, נסגרה הצבעה על הגפן. אני יכולה לדבר עליו בחופשיות. אני כל אייקון הייתי כזה, הצביעו לגפן ואני לא אגיד לכם למי. ועכשיו אני... הגישה שלי לספוילרים מאוד מאוד השתתה במהלך השנים. אני, למעט אנדגיים, שזה היה הסרט היחיד שאמרתי, אני לא קוראת אפילו ביקורות כי אני לא רוצה לדעת אם אנשים בכלל נהנו ממנו, כי אני לא רוצה לדעת עליו שום דבר. כי אני רוצה לגשת, להנות ממנו, ולא לדעת שלנשים אין תפקיד משמעותי בעלילה ושהוא לא עובר דרך דרך, כי כן, ראינו רק 10 שנים של ספטמבר, וואו, זה יפה. בעבר הייתי מאוד מאוד כמו יעל, אני לא רוצה לדעת שום דבר, אני רוצה להגיע לספר נקייה, ואז הגיעה ג'סיקה ג'ונס. אני לא שמתי לב לתהליך שאני עברתי בשנים האלה של לקרוא ולכתוב, ועד שהגיעה הסדרה ג'סיקה ג'ונס, אני מספיילרת פה למישהו לא ראה את הסדרה הזאת, קודם כל תראו, זו סדרה מצוינת, היא טריגרית מאוד. לא, כולם פה מעל גיל 18, אל תדאגי. זה הסדרה לילדים קטנים. זה הסדרה לילדים, הבן שלי בן 16 ועכשיו, אתמול היה בן 16 ואמרתי לו, עכשיו אתה יכול לראות ג'סיקה ג'ונס. לפני זה אני חושבת שזו סדרה מאוד קשה, יש בה הרבה מאוד עיסוק בהטרדות מיניות ובאונס ובכפייה, אבל מי שכן עברה את גיל 16, מאוד מאוד ממליצה לראות את הסדרה הזאת, זה גם גיל מאוד קשיח. זאת אומרת, אם לדעתכן זה לא מפריע לכם לראות סדרה כזאת טריגרית, תראו אותה. ג'סיקה ג'ונס הגיעה, בעונה הראשונה, בפרק הראשון, ג'סיקה מדברת על מי שבעבר הטריד אותה, יש רמז לזה שהוא אנס אותה, אחר כך מתברר כל הסיפור. הסדרה, הפרק הראשון היה כל כך אינטנסיבי נפשית מבחינתי, שאני פשוט ישבתי, יואב ואני ראינו ביחד את הסדרה, כן? ראינו ביחד את הפרקים, ואני כל... ברגע שהתחיל הטייטל, ברגע שהתחילו לרוץ הכתוביות בהתחלה, פתחתי את וויקי, קראתי את כל התקציר המפורט של כל הפרקים, כדי לדעת לא רק מה קורה בסוף, אלא גם מה כל התפניות באמצע, ואיפה אני צריכה להיזהר, כי עוד רגע יקרה משהו שאני יודעת שיכניס אותי לחרדות, ואחרי שידעתי כל מה שקורה, ובדיוק מה השלבים שהולכים לקרות, לא אכפת לי אם זה סוף טוב או רע, רק אכפת לי לדעת מה קורה בסוף.
רק אז הייתי מסוגלת ליהנות מהסדרה. והסדרה הזאת הייתה פוקחת עיניים מבחינתי, כי זו הייתה הפעם הראשונה שידעתי במפורט, ברמת כל פיתול עלילתי, כל דמות, כל משמעות, כל הדברים שכאילו מתגדים במהלך הסדרה, וזה נורא מעניין, ידעתי בדיוק מה הולך לקרות, ואז יכולתי פשוט לשבת וליהנות. מהמשחק, מהבימוי, מהאור, זה נורא מעניין איך הם בנו את הטוויסט הזה שידעתי שהוא יגיע, שזה בכלל חוויה נורא מעניינת, יושבת ליד מישהו שלא יודע כלום, ומנחש, ואז צריך לעשות, אני חושב שעכשיו יקרה, כן, מה? לא, מה פתאום? זה לא, מה? כן, בטח, לא, אני אשתה את הקפה שלי בשקט. התחלתי לעשות את זה גם בספרים. וזה שיפר, אצלי אישית זה שיפר מאוד את החוויה, כי כשאני יודעת מה קורה, גם בספרים שהם לא רומנטיים, קוראת הספר, קוראת את כל, אני מרפרפת קדימה, הפרק הראשון מעניין, אני מרפרפת קדימה, אני עוברת באמצע כדי לראות מה ביג לדאון, אני הולכת לראות מה קורה בסוף כדי לדעת מה קורה בסוף ולנצח, ואז אני נורא נהנית, אני יכולה ליהנות מהכתיבה, אני יכולה לכתוב, ליהנות מהטכניקה, אני יכולה ליהנות מהעיצוב דמויות, אני יכולה להסתכל אחורה ולהגיד, או, הנה, פה צריך רמז מטרים בשביל מה שהולך לקרות, חבל שהוא לא שם. יכול להיות קשור לזה שאת כותבת. כי יכול להיות שמישהו שלא כותב, שפחות שם לב לדברים האלה. כן, לא, אני אומר ספציפית לגבי... אני מניח שבשביל יעל זאת חוויה של קריאה שנייה. כן, אני חושבת שבשביל יעל, יעלי, אני קצת... יעל היא בן אדם שמאוד אוהב עלילות ומאוד אוהב לגלות את העלילה. אני בן אדם שמאוד אוהב דמויות, ולכן לא מעניין, כאילו מעניין אותי מה קורה, אבל אני מאוד נהנית לעשות, לקרוא, נגיד את קראי עולם שעשיתי לו בית, אבל אני נורא נהניתי לקרוא אותו, ואז אגיד, אללה, אני זוכרת שאמרתי לי, יעל, להכניס את זה. אני רק אגיד את משהו אחד לפני שאני מבררת את המיקרופון להילה, כי היא נורא מעניינת ויש הרבה מה להגיד, שלקרוא אודיובוקס נורא מתסכל אותי מהסיבה הזאת. כי אני לא יכולה לרפרף קדימה, לשמוע ספרים. אני עיקר צריכת הקריאה שלי היום זה בשמיעה, כי יש לי כמו נסיעות ומעט מאוד זמן לשבת ולקרוא. ולשמוע אותם זה נורא מתסכל, כי אני צריכה לחוות את הכל עם הגיבור או הגיבורה. ואני לא רוצה, אני רוצה לדעת מה קורה, ואז אני מוצאת את עצמי, שומעת ספר, קונה אותו בקינדל, כדי לקרוא את הסוף, כדי להמשיך לשמוע אותו. אני חושבת שהפעם האחרונה שטוויסט בעלילה באמת הפתיע אותי הייתה ב-92, אני לא טועה, במשחק הדמעות. אז רבין. זה היה נכון. אבל זה חשוב גם. אבל The Crying Game, זוכרת The Crying Game, היה בלגן גדול סביב לשמור את הסוד הגדול של הסרט שאני לא אספר, זה סרט נפלא, מומלץ מאוד לראות אותו, לא ז'אנר, אבל... הוא סרט נהדר. אלה, לא מזמן ספילרתי אותו לעצמי בגלל שהזכיר אותו באיזשהו מקום, ולכן זה אני יודעת על מה את מדברת. וואו, אני סיריסלי? איפה גדלת? אני הייתי... לא נולדתי כשזה... אני, מבחינת הגישה שלי לספוילרים, אני קרובה יותר לקרן, אבל בצורה קצת אחרת. אני לא מסוגלת לראות סרטי אימה. לא מסוגלת, זה... רע לי. אני יודעת שהסרטי אימה מצוינים, ולכן לפעמים אני רואה אותם בוויקיפדיה, קוראת את הדברים. האימה היחידה שהייתי מסוגלת לראות לאחרונה זה Stranger Things, וגם זה בגלל שזו פשוט סדרה כל כך עמודה. וראיתי אותה באור יום מלא, תוך שאני מחבקת את הארנב. אז אחד הדברים שאני חושבת שהתקופה, העידן שאנחנו חיים בו, נתן לנו זה שהמשמעות של ספוילר מאוד השתנתה. אם פעם היה סוד אחד גדול ואפל שמשנה לחלוטין את כל העלילה ומה שאנחנו יודעים על הדמות והסיפור, היום זה הרבה יותר מורכב מזה. היום מה שמעניין אותי זה לא הספוילר עצמו, אלא איך הגיעו אליו, איך בונים לקראתו, מה קורה מהרגע שהוא is out there, מהרגע שהוא יצא. לכן יש סדרות או ספרים או סרטים שבהם אין לי שום בעיה לדעת מראש בדיוק מה הספוילרים, כי זה כיף לראות איך. יוצרים אותם, ויש סדרות שבהם זה פשוט לא משנה, משחקי הכס, שבהם פשוט הייתי קוראת את התקצירים ואומרת, זה מה שקורה? בסדר, ומילא הם יעשו איזה גרוע. סדרה, סדרה, אני לא מבינה. דברים כמו למשל Avengers Endgame, שאני יודעת שיש חילוקי דעות בין משתתפות בפאנל לבין המנחה שלנו. שצוחק.
אין לי מוסרת לא רע, הבעיה היא של המלחמה האינסופית שלפניו, הסרט לפניו, הסרט היום ונורא. אני חושבת שאחד הדברים שאהבתי במלחמת האינסוף, מותר לספיילר את מלחמת האינסוף? יש מישהו שלא רע את... זה פאנל על ספוילרים. בקיצור, עשו שם משהו שכולם ידעו שמגיע, ועדיין הדרך שבה זה נעשה הייתה כל כך טובה, כל כך מצוינת שזה עבד יופי. אז הספוילר מהבחינה הזאת לא משנה, there's nothing to spoil, אין מה לקלקל. הספוילר יהיה לתאר את הדרך שבה זה קרה, זה יהיה הספוילר הגדול. זהו, זהו. הביקורת שלי, אם אנחנו כבר מדברים על הסרט הזה, הביקורת שלי כלפיו זה לא הדרך שבה הם עשו את זה, זה לא הטוויסט הזה שמופיע שם, אלא העובדה היא שהם עשו את זה בערך בפי שלוש הזמן, עם מה שהיה צריך לעשות את זה. זה פשוט משעמם. אני לא חושבת על זה. רגע, תחיל מנה, אני רוצה לספר לכם אנקדוטה קטנה דווקא על אנדגייט. אבל אני רוצה לספר על ציפייה, אבל המשמעות של... קרן, רגע. הרגשתי לך סיפור משנתון. כן, אבל עדיין לא למאורות. כשאני בין השאר עורך את אתר האגודה, ומישהו כתב לנו ביקורת על אנדגייט, ואני קורא את הביקורת, ויש שם את כל... הפרטים, כל הפרטים, מהחל ועד כלה. עכשיו, בגלל שאני שלחתי לחזרת הביקורת, אמרתי, אוקיי, עכשיו בלי הספוילרים, ואז סיפרתי את זה לאחיינית שלי. אז היא אמרה, וואלה, הוא כתב, סיפר לך גם את זה ואת זה ואת זה, ואת כל הפרטים שהוא לא כתב, היא כתבה לי. אז כשאשכרה הגעתי לראות את הסרט, ידעתי הכל. וזה לא הפריע לי, הוא עדיין יותר טוב מלחמה אינסופית. אני מתעקש לקרוא לספר הזה, לסרט הזה ככה, לא יעזור. אז בואי נדבר עכשיו שנייה על ציפייה ועל בנייה ועל טכניקה, כי שלכן הזכרתי את זה גם מילה וגם את, והתחלנו לדבר גם על צפייה שנייה, צפייה או קריאה שנייה שבה אנחנו רואים את הדברים, אז בואי באמת עוד עכשיו נדבר על העניין הזה של קריאה או צפייה אחרי ספוילר או אחרי קריאה ראשונה. פשוט תוך כדי זה שהילה דיברה, זה הזכיר לי את הסרט השני שביקשתי לא לדעת לו שום דבר ברמת האם זה טוב או רע, ואל תשימו לי אפילו גיפים, שזה קפטן מרוול, שאני מאוד אוהבת. אני מאוד אוהבת את הרעיון שמרוול היו אמיצים מאוד, ובשנת 2019 שחררו סרט שבו יש אישה. זה מדהים. יש שתי נשים בסרט, כן, תקשיבו. זה היה מדהים. אני הרגשתי ב-1950 פשוט. זה מעשה היה סרט מסע בזמן, והוא השיג את המטרה שלו. הוא גרם לך להרגשה של מסע בזמן. השאלה היא למה אנחנו... למה אני... אני אגיד אני ולא אנחנו, כי זה באמת רק אני. למה אני מצפה כשאני מתחילה לצרוך איזשהו סוג של אומנות, שאיננו דו-מימדי, כלומר תמונה, זה די ברור לי מה אני רוצה לראות. אני רוצה את הכל בבת אחת, ואז אני יכולה לעשות זום-אין ולראות דברים תמונים. אם זה משהו כרונולוגי, כמו ספר או סרט, או ספר שמע, או... מבינים למה אני מתקדמת פה. השאלה מה אני רואה, מה הדבר שמכניס אותי פנימה? ואני חושבת שהציפייה שלי גם מ-Endgame וגם מקפטן מרוול זה שהם לא יהיו גרועים מדי. ולכן כל דבר שהיה אומר לי משהו, שהיה רומז בכיוון של האם זה יהיה גרוע מדי או לא, היה הורס לי פשוט את החוויה של הצפייה. גם להגיד זה היה מצוין ואז אני אגלה שהוא לא היה כזה טוב בעיניי. בעוד שבדברים אחרים אני בסך הכל מצפה שיתנו לי סיפור טוב, וסיפור טוב לדעתי גם בקריאה השנייה הוא הרבה יותר כיפי. זאת אומרת, לי הרבה יותר כיף לחזור ולקרוא ספר שאהבתי, ואני בטוחה שדווקא לכולנו יש ספרים שאהבנו כל כך שאנחנו קוראות בהם שוב ושוב ושוב ושוב. אצלי זה יכול להיות הכל, זה יכול להיות אסימוב, זה יכול להיות דאגלס אדאמס, וזה יכול להיות... כמה מחברותיי בפאנל פה שכותבות ספרים וסיפורים מצוינים, ומישהי שסוף סוף מפרסמת בשפה שאני אשכרה קוראת יותר מפעם אחת דברים ש... זה נורא כיף. זה פשוט נורא כיף לקרוא עוד פעם את 5-4-3-2-1 של הילה. היה פשוט כל כך כיף לקרוא אותו בפעם השנייה ולהגיד, אני יודעת מה הולך לקרות, איזה יופי, איזה כיף. והציפייה הזאת של... לעומת זאת לעשות בטא,
לספר של יעל, זה נורא נורא מתסכל. עשיתי לה ממש השבנתה על הספר הבא שלה. ואני אומרת, אבל אני לא מבינה למה עדיין לא שינית את זה. אני ציפיתי שאת כבר תלמדי מהפעם הקודמת שכתבתי את ההערה לפני 10 דקות על הקובץ שנכתב אצלי על המחשב, עוד עושה לך. אני מאוד מהדהדת את הדברים של קרן. סיימתי לא מזמן לקרוא את חוט של כסף של נעמי נוביק. כשהגעתי לדף האחרון פשוט רציתי להתחיל מההתחלה, כי נעמי נוביק היא מסוג הסופרים שאני אומרת לעצמי, גם אם היא הייתה כותבת סיפור על גלגולה של שקית ניילון, עדיין הייתי רוצה לקרוא את זה, כי המלאכת הסיפור שלה, התביעה של הסיפור, היא כל כך טובה, שבקריאה שנייה, שלישית, לא משנה איזה, עדיין מגלים דברים, עדיין מגלים צבעים ותחושות וריחות וסמלים ומטאפורות ודו-שיח. דברים קורים שם, זה לא רק העלילה. ובסרטים, אצלי לפחות, אני לא יודעת אם תסכימו אותי, הסרטים של כריסטופר נולן הרבה פעמים עושים לי את זה. בין אם אתם אהבתם או לא אהבתם, הוא הסימבוליקה העשירה שהוא משתמש בה, העומק של המוזיקה, אני מאוד אהבתי את אינטרסטלר, אני יודעת אני יחידה ב... ספוילר זה חר שלא. לא, זה סרט מצוין. גם אני אהבתי אותו. אינטרסטלר בין כוכבים, קראו לזה בעברית, אם אני לא טועה. מרינה, את תהיה חברה שלי עכשיו? כי את החברה היחידה שלי. ראיתי, כן. עכשיו אני מזכירה שיש לי תואר בקולנוע. ליטרלי, כל הדעות שלי על קולנוע הן... ראיתי אותו לא מזמן שוב, ואני לא אגלה את הספוילר. בסוף הסרט מגלים שבעצם X היה Y כל הזמן הזה. וזה לא משנה, כי הדרך שאנחנו עושים לשם, המסע שעושים לשם, זה נשמע כמו קלישאה שכאילו, המסע זה הדבר החשוב, אבל המסע זה באמת הדבר החשוב. ואם תתנו לי עלילה מרתקת, ובמשחקי הכס יש עלילות מרתקות, שעשויה גרוע, זה פשוט... אני לא מסכימה איתך. הציפייה שלנו מהעונות האחרונות של משחקי הכס הייתה לא ריאלית. כי הציפייה שלנו ממשחקי הכס, של מי שלא קרא את הספרים והגענו ישר לראות רק את הסדרה, ידענו שדמויות הולכות למות. דמויות אכן מתו, זה לגמרי מילא את הציפייה שלנו. אבל אחרי 3 עונות הציפייה שלנו השתנתה, והציפייה שלנו מהעונות האחרונות הייתה שהדמויות יהיו מעניינות ויעשו החלטות שנובעות מהעבר שלהן, ולא פשוט שהכותבים יגידו, קרב על הוגוורטס, 50% מהדמויות מתות. תסכים איתי שיש דרך, נניח, הדרקון בא ומחריב הכל, או הדרקון אוכל טוסט. גם את הדרקון אוכל טוסט, יש דרך לעשות את זה בצורה מעניינת. האם זה טוסט גבינה? האם זה טוסט נקניק? האם הדרקון אוכל גלוטן? האם יש שיף? אם יש חריף בטוח. בדיוק, האם הוא אוהב זחוק, ואם כן, איזה. יש דרכים לעשות גם את הסיפור הפשוט ביותר, זה לא רק השאלה של כמה ימותו או מי יתפוצץ. נכון, לגמרי, אני לגמרי מסכימה איתך. הסיבה שהעונות האחרונות, ודרך אגב, ברגע שהם... ברגע שהבנתי שהציפייה מהעונות האחרונות שלי צריכה להשתנות, והציפייה שלי מהעונות האחרונות של משחקי הכס הפכה להיות, אני לא צופה במאסטרפיסט קולנועי מרתק שבנוי על פוליטיקה מדהימה שנכתבה על ידי רב אומן בתחומו, אלא אני צופה בסרט אקשן סוג ומטה. אני בן אדם שחושב שפסיפיק רים זה אחד הסרטים הטובים שנעשו אי פעם. סבבה, תביאו עוד דרקונים, תהרגו אותם, מה אכפת לי? שיהיו אפקטים והכל סבבה, ואני מאוד מאוד בסדר עם העונות האחרונות של משחקי הכס. אני מרגישה שקראתי את התקציר ויקיפדיה, ועכשיו אני יכולה להיות בציפייה לזה שכבר נכתב את הספרים. זה משנה בעצמך. אפשר לחזור לנושא הבא, יש לי גם משהו להגיד. אני רוצה לחזור לנושא הקריאה הראשונה מול קריאה שנייה, אז מבחינתי לפחות, מבחינת החוויה שלי, הקריאה הראשונה היא בעצם לחוות את הסיפור עם הדמויות כאילו הן חיות את זה. זאת אומרת, כשאנחנו חיים עכשיו, כאילו ממש ברגע זה, כולם פה חיים בחדר, אני מקווה. יש מישהו שלא, שירים יד? לך להיבדק. של אנשים חיים. אני מקבלת שכולנו כאן יושבים השעה, רגע, 2:27.
אנחנו יכולים לשער מה יקרה ב-2:30, כנראה עדיין נשאר פה כולנו ותקשיבו לנו מדברות, אבל אנחנו לא יכולים לדעת בוודאות, זאת אומרת, אף אחד לא מבטיח לנו שבעוד דקה לא ייפול כאן אסטרואיד ושתלך את כל הסינמטק וכולנו נתקדם, או שיפרצו לפה טרוריסטים ומיקום אחר ויתחילו לאסוף את כולנו ולשלח אותנו לספינת האם שלהם. זאת אומרת, אנחנו לא באמת יודעים את זה. עכשיו, כשהדמויות בספר, זאת אומרת, באיזשהו ספר, הדמויות, אין חיות בתוך היקום של הספר, הן לא יודעות מה הולך לקרות. זאת אומרת, לדמויות אין את היכולת לדפדף הלאה ולדעת מה קורה. בסוף, בדיוק מולנו, אנחנו לא יכולים עכשיו לדפדף ל-2:30, עדיין לא הגיע 2:30, אנחנו לא יכולים לדפדף לשעה 2:30 ולראות שכולנו נהיה בסדר, אנחנו מקווים שזה יקרה, אבל לא בטוחים. וזה בעצם ההבדל מבחינתי בין קריאה ראשונה, שבה אני לא יודעת כלום על הספר, ואני בעצם חווה את אותו חוסר ידיעה של ששת הדמויות, לבין קריאה שנייה, שבה בעצם אני אלוהים שמשקיף על העולם, ויש לו גישה לעבר, העתיד, ההווה, והוא יכול לנווט את דרכו בתוך הסיפור שהיה, יהיה, הווה ולא ישתנה לעולם. ולדעתי חבל לפספס את הקריאה הראשונה הזאת של להכניס את עצמי לתוך הסיפור ולחיות אותו יחד עם הדמויות העברות לעתיד שהולך להתרגש עליהן. וזאת אומרת, עכשיו אם אפשר להוסיף את האנקדוטה, יש לי חברה ותיקה שפעם מזמן התחלתי לכתוב איזשהו ספר של עולם לא יצא לאור כי בת 9-11 והרגע את כל הסיפור, אבל בעיקרון אני כתבתי אותו ביד בעת על דפים כאלה שאתם זוכרים מהתיכון שמחברות לפעמים מוציאים מהאמצע את מה שנשאר בסוף השנה, אז היו לי כאלה שנאספו והייתי כותבת על זה, והיא הלכה ועשתה לי בטא, אז כל פעם שגמרתי איזה בטש כזה, היא הלכה וקראה אותו. עכשיו היא הייתה בדיוק כמו קרן וכמו היהוד, היא אהבה ספוילרים. היא שנאה לקרוא בלי לדעת מה קורה, היא תמיד הייתה מדפדפת לסוף לדעת מה קורה, כדי לקרוא ברוגע את הסיפור. וזו הפעם הראשונה בחיים שלה שהיא קראה ספר כמו שצריך, לפי הסדר, בלי לדעת מה קורה בסוף. אני בעצמי לא ידעתי מה קורה בסוף כשכתבתי אותו. והיא הייתה בלחץ, היא אמרה שהיא אף פעם לא הייתה כל כך לחוצה מלקרוא איזשהו ספר. ומין חוויה כזאת, אני לא יודעת אם היא המשיכה עם התוכנה הזאת הלאה או לא, אבל זה היה מעניין לראות מה עבר עליה כשהיא פעם ראשונה קראה בצורה שהיא לא רגילה לקרוא. מה אני מאשית? שאלה. מה? זה קצת. לא, רציתי לשאול אם היום פשוט תגיד לנו באמת, אז תגידי, אבל רציתי לשאול לגבי Strange Horizons והמדיניות שלהם, מה הרציונל? אנחנו עכשיו קרובים יותר למוות ממה שהיינו לפני 30 שניות. בגלל מה הרציונל של Strange Horizons בזה שהם דורשים בביקורות את הפרטים, את כל הפרטים, הקלות? אני אנסה להיזכר, זאת אומרת, אני כבר כל כך רגילה לזה שעברו 9 שנים מאז שהתחלתי לכתוב בשבילם, ובגדול, אני לא יודעת אם אז בזמנו העורכת של ביקורות שלהם הייתה אביגיל נוסבאום, המתאימה. אני לא יודעת אם היא התחילה, זוכת בוגו, כלול במתאימה, ואני לא יודעת אם היא התחילה את המתאימיות הזאת, אבל היא בהחלט הייתה מאוד נחרצת לגביה. אני חושבת שבמקור, אם אני זוכרת נכון, זה היה עניין של כל דעה שלך על הספר, בין אם אתה חושב שאיזשהו טוויסט הוא טוב, הכתיבה טובה, משהו לא טוב, כל דעה שיש לך על הספר שאתה מעביר בביקורת, אתה חייב לתקף. ויש שתי דרכים לתקף. יש להגיד, אני חושב ככה ובגלל זה זה נכון, שזה חלק מלהיות מבקר עם מוניטין ועם קרדיט ועם העובדה שקוראים, מכירים לך וסומכים עליך ומכירים את הטעם שלך, ויש סימוכים של להביא סימוכים, של להגיד, הכתיבה לפרוזה היא גרועה, והנה משפט שמדגים שהיא ממש גרועה. הטוויסט הזה הוא לא טוב, ואני אסביר לכם בדיוק את פרטי העלילה בשביל שתבינו למה הוא לא טוב. וזאת המתיניות של Strange Horizons. אני זוכרת שבזמנו, כאילו, בתור בנגיל לפני זה הייתי בלוגרית, וצברתי איזשהו קהל, כתבתי בלוג איזה 10 שנים, ולי היה נורא ברור שאנשים סומכים עליי. זאת אומרת, כשאני אומרת שמשהו הוא ככה, הם יודעים בדיוק למה אני מתכוונת, הם מכירים את הטעם שלי, הם יודעים כאילו מי אני וכל הדברים האלה, הוכחתי את עצמי המון פעמים. ו-Strange Horizons, בגלל ש... זאת אומרת, אני מניחה פשוט בגלל שבאמת הרבה אנשים כותבים להם וכאילו אין באמת דרך לדעת ולהכיר את הטעם של כולם, לדעת מי זה האנשים האלה. לפעמים אגב גם סופרים מפורסמים שכותבים להם טורים או דברים כאלה,
אני לא יודעת מה הטעם של הסופר הזה למשל, אני יודעת מה הוא כותב. אני לא יודעת למה הוא מתכוון כשהוא אומר, ההומור בספר לא עובד. אני לא יודעת, אני לא יודעת אם הוא יעבוד בשבילי או לא. אז זה היה הרציונל שלהם, שחייבים לתקף כל דעה שאתה לא יכול ממש להביא סימוכין עליה בביקורת, לא צריכה להיות בביקורת. יש לי שאלה על כתיבה, על כתיבה שלכם. בעקבות דברים מכל הדברים שהיא אמרה, עד כמה, זה הולך להישמע מטופש, עד כמה אתם מספיילרות לעצמכם את הסיפורים שלכם? האם כשאתם יוצאות לדרך התחילת כתיבה, אנחנו מדברים פה על כתיבה של אאוטליין לעומת כתיבת גילוי, לעומת כתיבת דיסקאברי, והאם בהנחה שאתם כותבות לעצמכם לראות מתווה כזה, האם באיזשהו מקום זה מפריע לכם בכתיבה, העובדה שאתם לא מגלות תוך כדי סיפור מה הולך לקרות? למה אתה אומר שלא מגלות תוך כדי סיפור מה הולך אני כן, אבל האמת שלא כל הגילוי תוך כדי כתיבה, לפעמים הוא תוך כדי בניית הסיפור בראש, אבל אני בהחלט בונה אותו צעד אחרי צעד, אני מגלה עם הדמויות מה הולך לקרות, לפעמים חוזרים אחורה ומתקנים, כן, אין ברירה, אבל לפעמים זה לוקח לכיוון לא מתאים, אבל לא, אני, אם מישהו היה פה אתמול בהרצאה של סנדרסון על כתיבה, אז בדיוק כמו שדיבר, הציר הזה שבין דיסקאברי לאוטליין, או מישהו פה כשלא, בין באמת אלה שמגלים תוך כדי כתיבה לאלה שמתכננים הכל מראש בתרשימים מסודרים ורק אז מתחילים לכתוב, אז אני באמת בצד ההוא של הגילוי, אולי גם בגלל זה אני אוהבת לקרוא, אותו עניין. אני בצד של התכנון. אני הייתי, זאת אומרת כשכתבתי את הנובלה שלי, שזה הדבר הראשון שפרסמתי כאילו ברצינות באינטרנט, כתבתי אותה כשהייתי לפני יותר מעשור, אני לא אגיד עוד כמה הייתי, לא נכנס לזה. 12. אז כשכתבתי אותה ידעתי שהיא תהיה 32 סצנות. היה לי מסמך אקסל עם כל הסצנות. ציר אחד שלו היה מספר הסצנה לצורך העניין, וציר השני שלו היה ארבע דמויות. היה מה כל דמות עושה בכל סצנה, למרות שברוב הסצנות לא היה את כל הדמויות, בדרך כלל היה רק אחת או שתיים, אבל הייתי צריכה לדעת מה כל דמות עושה בכל סצנה. ואז חוץ מזה היה לי מסמכים של, זאת אומרת, זה היה רק ממש מה קורה, ואז היו לי גם מסמכים של מה קורה אמוציונלית, והארק ודברים וזה, וזה היה מאוד כיף לכתוב ככה. וואו. מאוד קשה לשכפל את זה לעבודה גדולה יותר מניסיוני. אבל אני חייבת לציין שכבר כתבתי פעם, הניסיון הראשון שלי לרומן היה, בסופו של דבר היה 40 אלף מילה, שזה גבולי מאוד, אבל זה פשוט כתבתי את זה, וזה היה, שוב, כתבתי משהו של 40 אלף מילה, ערכתי את זה במשך שנה, וכל בן אדם שנתתי לו את זה, כאילו היה, הוא נותן לי הערות, פשוט הרגשתי שאני באיזשהו בוץ, אני כאילו משכתבת, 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 הורדת את עצמי, ובסופו של דבר אני משפרת את הטיוטה ב-3%, 5%, ואני לעולם לא אתקדם וזה לעולם לא יהיה מוכן, ואז שלחתי את זה לחברה, וחברה אוסטרלית שאמרה, אוקיי, קראתי את זה, זה אחלה, איפה האאוטליין שלך? שאני אשווה כאילו מה קורה מתי וזה, ואני כזה, מה? וכזה, איפה האוטליין? יש כתבת רומן, איפה האוטליין? כאילו, זהו, כבר גמור, את אפילו לא, זה לא שאת כותבת אותו עכשיו. והייתי כזה, נכון. וזה הציל אותי, ונזכרתי, יו, למה לא כתבתי האוטליין? ברור! ואז ברגע שכתבתי את זה, אני כזה, אה, נכון, ברור, עכשיו נורא קל לי לערוך את זה, סיימתי את זה, אחלה. אבל עכשיו אני עומדת על ספר שאני עומדת להתחיל את התפתעה השלישית שלו, ואני תמיד חשבתי על עצמי בתור אפליינרית, זאת אומרת נורא נוח לי עם טבלאות, נורא, כאילו רותם ברוך אני צוחקת עליי כשאני אומרת, כאילו החלק האהוב עליי של כל מטלה זה לפתוח טבלה. זה החלק הכי כיפי. וכן, אבל אנחנו בלי ספוילר למה קרן הולכת להגיד על התהליך שלה. אבל עם הזמן הבנתי שזה בעצם, גם אני לא באמת לגמרי אפליינרית. עד כמה שיש לי, האומן שלי, ספר, שהוא ספר פנטזיה, אני ידעתי מה אני רוצה שיקרה בו מבחינת דמויות, ידעתי מה אני רוצה שיקרה בו מבחינת דינמיקות, ידעתי מה זה העולם, ידעתי מי הדמויות, אבל לא ידעתי מה הסוף. וכשאני אומרת לא ידעתי מה הסוף, אני מתכוונת שהיו מיליון סופים שונים שהיו בסדר מבחינתי, כולם היו טובים, והתחלתי לכתוב את הטיוטה הראשונה פשוט עם זה שאני אגלה מה הסוף. ואחרי שאני אכתוב את הטיוטה הראשונה ואני אשלח אותה לאלפא, עוד לא לבטא, אני אקבל פידבק ואני אבחר סוף אחר, וזה בסדר, וזה... זאת אומרת, כמה שאני מסודרת, בוא נגיד, כמה שיש לי מיליון מסמכים ותרשימים ואקסלים ואאוטליינים, אני חייבת איזשהו אלמנט של גילוי בספר, בשבילי, כדי שזה
כי אני רענן, כדי ש... זאת אומרת, כי אי אפשר באמת לתכנן את הדברים האלה לגמרי מראש מניסיוני בעבודה כל כך ארוכה. לצערי, או לשימי, אני לא יודעת, חייבת לומר, בניגוד למריה, אני ההפך המוחלט מזה, אני לא מסוגלת לעבוד עם אאוטליין, אני לא מסוגלת לעבוד עם טבלאות, לגנותי אולי אומר, זה יאמר, ברגע שזה מאוד מסודר, זה חונק אותי, אני מרגישה שיש לי איזושהי ציפייה מעצמי להגיע כל פעם לאיזשהו קו שאני לא יודעת אם אני אגיע אליו, וכל עוד אני נמצאת בחוסר ודאות הזאת, אני לא יכולה להתקדם בכתיבה. אז יש לי איזשהו רעיון, יש לי איזושהי התחלה של מושג לגבי איך הסיפור ייראה, אבל הוא מאוד מגלה את עצמו תוך כדי. ומבחינתי, אני חושבת שדיברתי על זה בפאנל ספרות אחר שהיה לנו, הרגע המאושר ביותר בכתיבה מבחינתי הוא הרגע שבו הדמות מסתובבת אליי ואומרת, לא, אני לא הייתי עושה את זה. וזה רגע נפלא, הן מספרות לי את הסיפור של עצמן בעצם, אז כסופרת, אני לא יכולה לקבוע להם אאוטליין. זה פשוט לא נראה לי נכון, אחרת הייתי צריכה לשנות את האאוטליין שלי כל הזמן. זה יוצר בעיות אחרות, העבודה הזאת כסמיכת תלאים, הרבה פעמים הגילויים שלי באים ברגעים הכי לא נוחים, אם אני כותבת רשימת מכולת, אז סעיפים שלה יכולים להיות חלב, ביצים, ולא, בעצם היא הולכת לעיר השנייה. או שאני במקלחת ופתאום בא לי איזה רעיון נורא טוב שאני צריכה לכתוב, מה באמת עם ה... אנחנו חייבים לשים איזה לוח מחיק במקלחת. לוח מיל למים. כן. לוח מיל למים, סליחה, כן, לא לוח מחיק, אחרת הוא מחיק. וכבר יצא לי שרצתי מהמקלחת עם שמפו על הראש וכתבתי מהר זה דבר. אז אני לא יודעת אם זה הדרך החכמה לעבוד על סיפור, אבל זה הדרך היחידה שאני מסוגלת לעבוד. את מוצאת שיש הבדל, כי אני לא שאני מוצאת שיש הבדל מבחינת היכולת שלי להיות עם אאוטליין או בלי, בין נגיד סיפורים קצרים או יצירות קצרות לבין יצירות ארוכות. יצירות קצרות עד אורך מסוים, אני יכולה, זאת אומרת, אני יכולה לצרות. במיוחד כשהייתי צעירה יותר בסיפורים הקצרים שלי, הייתי מתיישבת, מסיימת לכתוב, סיימתי. אבל עם עבודות ארוכות יותר, אני לא יכולה להתמודד עם זה, אני תוהה איך זה צריך. בניגוד לחברותיי לפאנל, לא יצא לי לכתוב כל כך. הדבר הכי ארוך שכתבתי, אני חושבת, היה הקורות בירח. וגם הוא לא היה כזה ארוך, זה לא הגיע אף פעם לעשרות אלפי מילים, ככה שלא הייתי צריכה לענות על השאלה הזאת. יכול מאוד להיות שאני אגיע למסקנה שאין מנוס מאאוטליין, ולו כדי לתעד את מה שעשיתי עד עכשיו ולהבין מה עוד חסר. וזה יכול להיות גם משבר רציני מבחינתי, כי את צריכה פתאום לעבוד, את יודעת, זה כמו ללמוד איזשהו פרק במתמטיקה שלא היית רגילה אליו. אז זה יכול להיות מרתק, אבל אני מאוד מאוד מקווה שכמו שאת אומרת, איזשהו אלמנט של הפתעה חייב להיות שם. אפשר לדעת כתובה להוסיף בהקשר, שאפשר לכתוב ספרים שלמים בלי אאוטליין, כמו שהוכחתי, כאילו, זה התחיל בתור סיפור קצר, והפך לטרילוגיה, שאנחנו כרגע בעבודה על השני מול ההוצאה. ספר השני והשלישי מעולים, ואני אחרבת את השלישי. כמעט שום דבר לא מתוכנן מראש, כאילו, בדיעבד, כמובן, בשרטובים חזרתי, תיקנתי, הוספתי רמזים, כאילו, בסופו של דבר סגרתי את הסיפור שיעבוד כמו שצריך, אבל הכתיבה הראשונית לא הייתה מתוכננת, זה היה הכל לתכנן כמה צעדים קדימה תוך כדי הכתיבה. בלי אאוטליין, שום דבר. יש נקודה מאוד חשובה, אנחנו אוהבים להסתכל על הדיכוטומיה הזאת של אני אאוטליינרית, אני כותבת הכל בטבלאות, אני מתכננת הכל מראש, או אני כותבת גילוי, אני רק יושבת והמילים שמות את עצמן על הדף הכל, זה לא עובד ככה. כולנו איפשהו על הרצף. קחו את זה לאן שאתם רוצים. השאלה היותר גדולה היא באיזה שלב משקיעים את הרבה העבודה. כי בכתיבה זה לא הדבר הרומנטי של... לפעמים כן. לבד בחושך, אני כתבתי, אלה הייתה שם, אני ישבתי, אני כתבתי אחרי שעתיים, היה לי סיפור של 2500 מילה למאורות. כן, מי שקורא את הסיפור הזה, ואמא שלי לא בקהל כרגע, יכול להביא מצוין, אבל זה היה כזה, כל התסכולים, 20 שנות פולניות על הדף, 2500 מילה, we're done. מעט מאוד פעמים זה ככה, מעט מאוד פעמים יש פרץ כתיבה כזה, בדרך כלל זה עבודה, זה יושב, זה לכתוב. התכנון צריך לבוא איפשהו, הוא יכול להיות בהתחלה, הוא יכול להיות בסוף, הוא יכול להיות איפשהו לאורך האמצע, שזה איפה שאני היום, בהמשך לשאלה שלך. אני את לב המעגל בסיפור קצר של 5,000 מילה, אני יודעת שזה לא נראה ככה, אבל זה מה שהייתי בטוחה שיש לי. כאילו הרעיון שלי היה, אוקיי, אז יש לי עולם עם מחשבים, ואז מישהו שעובד בעבודה ממש גרועה, הוא נגיד הוא יצר, הוא נפגש עם העץ שלו, ואז הם מתאהבים, והסוף.
כן. זה לא מה שקרה. ספוילר. אבל התכנון היה צריך להגיע באיזשהו מקום. זאת אומרת, באיזשהו שלב הגעתי למרק של הנוסחות ב-30-40 הנפילה, ואמרתי, אני אצטרך לחזור אחורה ולתקן. יש המון עבודה תיקון, זה המון עבודה של להכניס את הכל לקו אחד, לוודא שהדמויות לא נעלמות, לוודא שדמויות משנה ממשיכות להתפתח כשהן אוף סטייג'. זה אחת העצות הטובות ביותר שקיבלתי מדריל גרגורי בסדנת כתיבה שהוא עשה לפני כמה שנים. דמויות משנה חייבות להמשיך לעבוד. לא יכול להיות שהדמות מחכה מאחורי הקלעים ואז היא עולה והיא ממשיכה בדיוק באותה נקודה. הן צריכות להמשיך לעבוד. אז השאלה איפה את עושה את העבודה הזאת? את יכולה לעשות את זה כמו מרינה, כשאת עושה את זה מראש וכותבת כל דמויות המשנה נמצאות. אני בהתחלה התחלתי לצחוק על מרינה, אני לא יודעת מי הייתה אחריי, אבל התחלתי לצחוק ואז קלטתי שאני גם עשיתי את זה, אז אני חושבת שאני לא אצחק עליי. אצלי הסופים הם תמיד הפתעה. תמיד. אני זוכרת שסיימתי לכתוב את לב המעגל, סיימתי, הגעתי, כתבתי את המשפט, שהוא עדיין עד היום המשפט האחרון, ואז הייתי כזה מין, אומייגאד! זה נגמר! I'm done! זה נורא מפתיע להגיע לסוף, זה כזה, אוקיי, now what? עכשיו צריך לקחת את כל ה-60,000 מילה האלה ולשכתב אותם למשהו שהוא קוהרנטי, אבל הנה, אני יודעת איפה התחלה ואני יודעת איפה הסוף. אני מאוד אוהבת שהדמויות שלי מפתיעות אותי, אני מאוד אוהבת שהסיפורים שלי מפתיעים אותי, זה הדבר שהכי כיף לי בכתיבה, זה לגלות מה קורה הלאה. כשאני נתקלת במחסום כתיבה, זה בדרך כלל, וזו הצעה של אחת שאני לא יודעת אם אתם מכירים את יעל פורמן, שהיא אמרה לי פעם, המחסום שלך הוא לא איפה שאת נמצאת, הוא סצנה אחת לפני לפחות. יכול להיות שאפילו עוד קצת לפני. את לא יודעת מה קורה הלאה, כי לא בנית משהו נכון אחורנית. איתמר שאל אותי מה קורה עם קריסת מערכות, שזה סיפור שהיה אמור להיכנס לפה, הוא לא הגיע לספוילר, זה לא הסיפור שנמצא פה, כי נתקעתי מחסום כתיבה, ואני לא יודעת איך לתקן את זה, כי משהו לא עובד לי איפה שהסיפור נמצא כרגע. זה 2-3 סצנות אחורה, אני צריכה להבין מה הלך לו בסדר. אז לשאלתך המקורית, שאני עדיין זוכרת מה היא, הסופים נורא מפתיעים אותי בעצם קיומם. אני... יותר כמו קרבוש, החתול שלנו, שרץ בעיגולים בניסיון לתפוס את הזנב שלו, ולא מבין למה הוא לא מצליח, ואז פעם בכמה זמן הוא תופס את הזנב שלו, ואז הוא נופל. לא החתול המבריק ביותר בקלמר. אני אוהבת להגיד שהספרים שלי יעל, אני הייתי בשוק מהעובדה שיעל היא, שאין לה אופליין, שהיא כאילו כתבת פשוט דיסקאברי רייטר די בצורה די קיצונית, אם אפשר להגיד את ככה. פשוט כי זה באמת, אני מעולם לא ראיתי דבר כזה, פשוט הייתי בשוק. גם כי את זוכרת כל כך... טובה, מצלחת, מעניינת, יפה, מלחמה. אני התחלתי עכשיו להכין אאוטליין די לראשונה בחיי בשכתוב. אנחנו בשכתוב של חלק 2, זה נהיה לי מסובך, התחלתי להכין סוג של אאוטליין לזה, אבל אחרי שהכל כבר כתוב, אני לא הייתי מסוגלת, בניסיונות שלי, בניסיונות הספורים שלי לכתוב אאוטליין לפני הכתיבה, אתה פשוט הרג לי את הסיפור כל פעם מחדש, כי אם אני יודעת מה קורה, אני אתם לכתוב את זה, לא כיף. אני הזכרתי מה קרה בפעם היחידה בחיי שכתב... לפני הרבה מאוד שנים כתבתי את הטרילוגיה, הפנטזיה הקלאסית שהולכת לשנות את עולם הספרות מהיסוד. זה היה מדהים, היה 150,000 מילה, יעל ורותם קראו אותם, הן שתי חברות מאוד טובות שלי ואנשים מאוד מנומסים, ואחרי הם שתיהן אמרו, יש כמה בעיות קטנות בסדר. ואז העצה של רותם הייתה, אולי תעשי אאוטליין, ואז תדעי מה קורה, כי התעסקתי שם עם קווי זמן, ועם מישהו יכול להישמע לו מוכר איזשהו קווי זמן מקבילים, ושינוי, וזה. ואז לקחתי, אמרתי, אוקיי, אאוטליין, אאוטליין זה מה שסופרים אמיתיים עושים, נכון? אז לקחתי לוח שם גדול, לקחתי המון פתקיות כאלה של פוסט-איט, כתבתי על כל פוסט-איט, היו לי בכמה צבעים, כאילו כמה קווי זמן, כל פוסט-איט, כל צבע היה לקו זמן אחר, לא, סליחה, כל שורה היה לקו זמן אחר, אני, זה מגיע לנקודה. לא, אני רק רציתי לשאול אם אז הייתה רוח גדולה שירבלה לך את כל הפתקות. ואז לקחתי את כל הפוסט-איטים, סידרתי על לוח השם הענק, בדיוק כל דמות, מה היא עושה, באיזה קו זמן, זה היה נורא יפה. זה היה לפני שהטלפונים, לפני שהיה מצלמות בטלפונים סלולריים, לא צילמתי את זה. נכון, היא דיווחה לנו על כל אחד ואחד כזה? כן, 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 הם היו שם בלייב. שמתי את זה על הרצפה, השארתי את המרפסת פתוחה, רוח גדולה באה. עכשיו השאלה שלי היא כזאת, האם הסיפור הזה היה פחות מצחיק, כי לפני 10 שניות שמעתם את אהוד אומר, ואז באה הרוח והרבלה לך את עותקים? לא, לא. רוצה לספוילר. זה היה כשספוילר זה היה... אני חושב שהוא היה מצחיק בצורה אחרת. זה
אבל זה, לדעתי, יש... זה, זה, לדעתי זה מדגים נהדר מה קורה לי עם האוטלינים. יש לה, טוב, תיאוריות לגבי למה אנחנו צוחקים עם בדיחות, האם זה מין אלמנט ההפתעה או בגלל שאנחנו יודעים מה הולך לקרות ובכל זאת יש פה את ההפרה של הכללים של המחלבים, הכללים של, ה... של כללי הטבע. אני אוהבת את זה כשהמציאות מדגימה את הנקודה שלי, אני פחות אוהבת את זה כשאתה מביא את כל המדע. אני רק אגיד שכמו יעל, אני עושה אאוטליין אחרי הכתיבה כדי להבין מה עובד ומה לא עובד ואיפה אני צריכה לתקן. בדיוק כמו שמרינה אמרה, הסיפורים קצרים זה הרבה הרבה יותר קל כי אפשר לראות את כל הסיפור מול העיניים. בספר זה נורא מסובך כי אי אפשר לראות את הכל מול העיניים, יש מיליון תוכנות שעוזרות לכותבים. בדיוק מהסיבה הזאת, כי אני צריכה לראות את המפה של הסיפור. אז כשזה סיפור קצר או סיפור יחסית לינארי, אני יכולה להחזיק את הכל בראש ולהזיז סצנות בראש, ואז זה פשוט העבודה הטכנית של לאתר את הסצנה ולהזיז אותה. אבל ברגע שזה משהו הרבה יותר מורכב מזה, צריך משהו. צריך... ושוב, זה הכל שאלה איפה משקיעים את עיקר, את העבודה הזאת של התכנון. את יכולה להשקיע אותה בהתחלה של העבודה, ואז את יותר בכיוון של האוטליינרית, ואת יכולה להשקיע אותה בסוף, במיליון שכתובים. ואז את בצד של הדיסקאברי רייטר, אבל בכל מקרה העבודה הזאת צריכה... העבודה של להפוך את הסיפור לסיפור קוהרנטי חייבת לקרות לפני שאת שולחת את זה לעורך. עורכת. בואו נעבור לחלק השני של פאנפיקים. כן! ואני אתחיל בשאלה שקושרת את שני הנושאים. האם פאנפיק יכול להיות ספוילר לכאן? אוי, אני אוהבת את השאלה הזאת. קירק וספוק לדעתי, זה הספוילר הכי עצוב שמעולם לא קרה בסטארטרק. כל עוד אני האחרונה, אנחנו הולכים לפי הסדר. אני חושבת שזה יהיה קצר, כי אני לא טיפוס של פאנפיקים, אני לא כל כך אוהבת פאנפיקים, אני לא נוהגת לקרוא אותם, כי בדרך כלל, טוב, אני מודה שלא קראתי יותר מדי מהם, כי אני לא מתחברת, אבל הם בדרך כלל פשוט לא מרגישים לי כדבר אמיתי, הם מרגישים לי כמו חיקוי, זה יכול להיות חוקים מצוין. אבל עדיין מרגיש לי לא כמו היצירה המקורית ולא של הכותבים המקורים, אז אני לא נהנית מהם כל כך, אז אני לא קוראת, ואני מניחה שהם יכולים לספיילר, זאת אומרת, פאנפיק בדרך כלל הוא נכתב לאנשים שכבר צפו ביצירה או קראו את היצירה המקורית, וההנחה היא כנראה שהם יודעים מה קורה ביצירה המקורית, אז אני מניחה שפאנפיק לא יזהר בכלל מספיילרים, כי הוא מיועד לאנשים שכבר מכירים. אז מהבחינה הזאת, לקרוא פאנפיק לפני שקוראים את המקור, אני מניחה שהקורא בספיילר נוי. טוב, אז אני בפאנל ספציפית על פאנפיקים ב-8, אם אתם רוצים לשמוע על הנושא הזה בהרחבה, עם רותם ברוכים וגלי גולן. אני גדלתי בעולם הזה של הפאנפיקים, אני קוראת אותו מגיל 12 אולי, וכאילו, זאת אומרת, הם היו שם והם היו באינטרנט, האנגלית שלי הייתה זקוקה לשיפור. אז כאילו הרבה מהדברים שלמדתי על כתיבה, אני לא הייתי הולכת לסדנות כתיבה, הייתי לומדת מהקהילה הזאת, שהיא מצוינת גם כי יש פידבק שאתה מקבל. אני חושבת שפאנפיק לגמרי יכול לספיילר את המקור, אבל אני אגיד משהו אחר. אני תמיד, רוב חיי קראתי פאנפיקים על דברים שלא אהבתי. אז אני מסכימה לגמרי עם יעל, זה הרגיש לגמרי כמו חיקוי ולא כמו היצירה המקורית, וזה היה התנאי שלי לקרוא אותם. רציתי לקרוא דברים שלא ירגישו כמו היצירה המקורית. ואם הם ירגישו יותר מדי כמו היצירה המקורית, אני פחות אהבתי אותם. אני חושבת שהמון אנשים שאני מכירה שגדלו בתוך התרבות הזאת, שקראו המון פאנפיקים במשך שנים, מכירים את התופעה של, כולל by the way, נעמי נוביק, מכירים את התופעה של לקרוא דברים על קאנונים שאתה לא מכיר בכלל, על סדרות שמעולם לא ראית, על ספרים שמעולם לא קראת. פשוט כי סופרת טובה כותבת את זה, ואתה רוצה לקרוא את הדבר שהסופרת כותבת. אז היו המון דברים שפאנפיקים ספיילרו לי, המון סדרות טלוויזיה, וסרטים ודברים מהסוג הזה, וזה היה נפלא. זה בדיוק דוגמה לספוילר מצוין. קודם כל, פאנפיקים הם באופן כללי פשוט פרסומת לקאנון שהם כתובים עליו, כי הם מכניסים אנשים לתוך הדבר הזה. למשל, סטארגייט אטלנטיס, הסדרה הנודעת לשמצה. אני נגררתי אל פי התהום הזה, פי השאול, איך מתרגמו את ההלמאף? בגלל פאנפיקים, אני התחלתי לקרוא כל מיני פאנפיקים לדעתי, by the way, שוב, של נעמי נוביק. ופשוט הייתי כזה, טוב, אני מניחה שאני אראה את הסדרה הזאת, טעות.
לא הייתה שום סיבה לראות את הסדרה הזאת. אבל שעות מחיי נשרפו עקב פנטקים. אז בקיצור, זה הספוילר הכי טוב. הסטרנית המקורי, לדעתי, עדיף. אני צריכה חברים חדשים. סלוט החברה הטובה שהיא גם סופרת, כותבת, מבקרת ועושה בטא, פתוח כעת. מועמדות, אתן צריכות להזדהות כאישה, נא לעמוד פה בשורת הזה. אני לא קראתי מספיק פאנפיקים. כותבת הפאנפיקים האהובה עליי, רותם ברוכים. לצערי, לא כותבת מספיק פאנפיקים, אז אין ברירה אלא להתפנפק בראש שלי. נעמי נוביק, שהשם שלה עלה פה כמה וכמה פעמים, הרבה פעמים הספרים שלה, גם חוט של כסף וגם הקורה וגם... נו, זה לא הדרקון, נו. הדרקון האחרון שלי? לא, סיפור של רותם. עכשיו אנחנו יכולות לדבר על כל היצירות שמעומדות לגפן וזה בסדר. דרקון את מלכותו. שלושתם הרגישו לי כפאנפיק. ו... לא שמרתי? אני רק מתחתית. אוקיי. אז... דרקון מלכותו לא עושה פאנפיק, הוא שיפ. הוא שיפ מטורף. איזה? דרקון את מלכותו. דרקון מלכותו אבל הוא ליטרלי פאנפיק, כאילו זה ליטרלי פאנפיק שהיא הפכה לספר. כן, כן, כן. דמדומים זה פאנפיק, אני... זה ספרים שאני קוראת ואני אומרת, אוקיי, זה עולם נורא נורא מגניב, אני ממש רוצה לקרוא את הספר המקורי שעליו הפאנפיק הזה מבוסס, כי כאילו, נגיד, גם הקורה וגם חוט של כסף, הם כתובים מצוין, אני לא יכולה להגיד שום דבר על הטבע, אבל, אני לא, אבל, יש שם, הם כל הזמן מדברים עליי, ואתם מכירים אותי, אתם יודעים שאני אוהבת רומנטיקה, ואני באמת, הדרך הכי קלה לגרום לי לקרוא ספר זה להגיד, יש שם זוג, הם מתאהבים, והם מאוד מאוהבים, ויש גם סקס, זה בכלל הכניס אותי מיד. זה נורא קל למכור לי ספרים ככה. אבל אומייגאד, יש שם עולם שלם בחוץ עם דרקונים, ועם שדים, ועם סיפורים, ועם יער שבולע אנשים. אפשר את הסיפור? אני מאוד אשמח לקרוא את זה אחר כך. אבל האם לדעת איך זה קשור לפאנפיק? חשבתי שתגידי שזה דומה לפאנפיק בעינייך, כי זה פשוט מבוסס על מיתולוגיה. זה בהגדרה פאנפיק, לא. זה מבוסס על סיפור קיים. זה פאנפיק של סיפור קיים שלא נכתב. זאת אומרת, חוט של כסף, אני לא סתומה, אוקיי? אני יודעת שחוט של כסף מבוסס על בת התוכן, אוקיי? אני לא עד כדי כך סתומה, כמו שאתמול הסבירו לי שאני סתומה היחידה שלא הבינה את הרפרנס באיזשהו סיפור שדיברנו עליו. אבל, שלשום, אבל ההתמקדות ביחסים הרומנטיים בין הדמויות עם הנחה שהקורא והקוראת מכירים כבר את העולם, אז לא צריך להשקיע יותר מדי בלתת לנו את העולם. אני נורא אוהבת לקרוא את העולם, אני נורא נהנית מזה. והיה, זאת אומרת, באיזשהו מקום, זה מה שחסר לי אצל נעמי נוביק, וגם בדמדומים, שקראתי את כל הספרים, הרבה יותר מפעם אחת, בשביל הרצאות, אל תסתכלו עליי ככה. אם הרגשת דמדומים זה פאנפיק, מה הרגשת על 50 גוונים? היות שידעתי מראש שזה פאנפיק של פאנפיק, לא, לא. לא, לא קראתי את 50 גוונים, ואני בסדר עם זה. וזו תחושה שהיא מאוד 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 קשה באיזשהו מקום. מה הייתה? האם ספיילרים זה בסדר? אני חושבת שזה בסדר. לא, לא מה הייתה השאלה, את זה אני זוכרת. תקחי לקרן את המיקרופון מהר. הבנתי. התשובה בגדול היא כן, אבל היות שאני חייבת להתחכם, אז... שוב, אנחנו נמצאים בעידן שבו המשמעות של ספוילר כבר קצת הלכה לאיבוד. ואני חושבת שסופרות כמו נעמי נוביק, מה שמפריע לקרן, זה בדיוק מה שאני אוהבת. זאת אומרת, העובדה שזה כבר לא משנה, שזה העתק של סיפור, גרסה של סיפור, משהו שהיא עילה שם מתוך סיפור קיים, אבל יצרה ממנו משהו אחר. המטה, אנחנו חיים הרבה פעמים ביקום של מטה ביצירות האלה. סרטים צוחקים על עצמם. דדפול צוחק על עצמו, במרוול הרבה פעמים הם צוחקים על עצמם, הם מתייחסים לעצמם. חשבתי תוך כדי דיבור כאן על שתי סדרות שבהם עשו את זה בצורות שונות. אחת היא שרלוק, אם אתם זוכרות בעונה השלישית, הם ממש הכניסו קטע של כתיבת פאנפיק לתוך הסדרה עצמה. וזה...
כשהם חוזרים לרעיון של מפלי רייכנבך, או הנפילה של רייכנבך, מה שקרה שם, והיה בזה משהו, ניסיון ככל הנראה של הכותבים ושל היוצרים לעקר את הרעיון של הספוילר מתוך. זאת אומרת, זה לא משנה אם אתם באמת יודעים מה קרה שם או לא, זה מעורפל, זה לא חשוב. מה שחשוב זה איך אנחנו מספרים לכם את הסיפור ומה שקרה אחר כך. מצד שני, זה יוצר בעיות בעולמות אחרים. אני מאוד אוהבת את הסדרות במשקל נוצר, אמנם, אבל טובות של CW, שזה הפלאש וסופרגרל ו-Arrow וכאלה. מכירים את הסדרות האלה? Arrow, פלאש, סופרגרל? הדמויות לא מתות, אף פעם. זאת אומרת, אם יש איזושהי דמות, יש את הדמויות שמתות ומתות וזהו, כמו... אני לא אגיד ספוילר, וזהו. אבל יש את הדמויות שאיכשהו תמיד מוצאים דרך להחזיר אותן, בין אם זה מיקום מקביל, או שעשינו איזה טקס עם לחשים קדומים והופ, כן חזרה, או ה-Lazarus Pit, או שיש איזה... וזה נורא מפריע לי, כי אז הספוילר הגדול שהדמות הזאת הולכת למות, לא משנה. וזה קצת, בעיניי, זה גורע. את הזכרת לי גם את המוות של סופרמן, שאני חושבת שזה... לא, שקט! בשנות ה-60, כשאתם יוצאים לחוברת... לא, שנות ה-60! זה היה נורא מזמן! זה שנות ה-90 ממש. לא, אתם... זה לא סרט, זה קומיקס. ואז הם החזירו אותו. כן, הוא חזר מאז. ואז הוא החזיר אותו. קראו לו כותרת, דאט סופר, לא משנה. הדוד בן מת, אוקיי? זה מה שמניע את ספיידרמן, אוקיי? עוד הפעילה, בלבלתי אותך אם זוכרת גפן אחרת. הרסתי לכם את החיים, אני מתנצלת. חכו שתראו ג'סיקה ג'ונס בגללי. אחת החוויות הכי מעניינות בלצפות בשרלוק, ראיתי את הסדרה של ה-BBC עכשיו עם שני ילדים, 16 ו-12 כאמור. ומבחינתי, כשיואב ואני ראינו שרלוק, אז היה לחזור מחדש לסיפורים שאנחנו מכירים בעל פה, כן? אני לא יודעת כמה שנים עברו מאז כלבם של פני באסקרביל, אבל שנינו, כולנו יודעים מה קורה בכלבם של פני באסקרביל. כולנו יודעים מה היחסים בין שרלוק לווטסון. הילדים שלי לא. ואני יושבת לידם ומתחיל פרק שנקרא The Reichenbach Fall, ואני מתה לספר להם כדי שהם יוכלו ליהנות ממה שקורה ולא להיות בפאניקה, והם אסרו עליי. זה הגיע למצב שברק הבן הגדול שלי אמר, אמא, אם את לא שותקת עכשיו, לכי מפה. אנחנו רוצים ליהנות מהסדרה. ואני אומרת להם, אבל אתם לא נהנים מזה, נכון. House of Fanfiction Sherlock. טוב, צפה לי לשאול את השאלה הפוכה, האם הקאנון יכול להיות ספוילר לפנפיק? רגע, מותר לי להביך את גיא? גיא פה, גיא רונן כאן? גיא, מותר לי להביך אותך לרגע? מותר לי לדבר על הסיפור על גיא? או לא לדבר על הסיפור על גיא? מותר? מרשה? גיא היא... קודם כל, הכותבת הצעירה ביותר שפרסמה אי פעם והיו יהיה. בן אדם נפלא בפני עצמו, והיא נורא לא אהבה משהו שקורה בלב המרכז. בצדק! ספוילר! אז היא ביקשה ממני רשות, כי היא מקסימה, אני אמרתי לה, את יכולה לעשות משהו סתם, אז היא כתבה סיפור משלה על הטייק הזה, והיא פחות או יותר הרגה את כל הדמויות שהיא לא אוהבת. חיה את החלום. אני מבין מי למדה את הטריק הזה שלו, אבל את כל הזמן. פעם אחת אתה מפרסם סיפור שבו כולם מתים חוץ מבן אדם אחד בתחילת הסיפור, וישר מתייגים אותך בתור מישהו שהורג דמויות. מה קורה? Not all characters. יותר מפעם אחת, כן. אמרתי, זכור עם ישראל את כל הדמויות של קרן ארגן. על משמרתו. זה היה טייק מרתק בעיניי. אני כל כך אהבתי את מה שהיא עשתה,
של לקחת, לקחת ולהגיד, אני לא אוהבת מה שעשית. זה נורא נחמד, הבנתי את הצורך הסיפורי והכל. לא מעניין אותי. אני עכשיו אכתוב את איך שזה כן צריך לקרות, וזה החלק שבו היצירה הופכת להיות משהו אמיתי ונושם וחי. ברגע שאנשים לוקחים אותו ואומרים, you know what? זה היה נורא נחמד לקרוא את התנ"ך. אני חושבת שדוד ויונתן צריכים להיות על הנייר, בפרצוף של שאול, ויאללה לסיפור. קראת את הפאנפיקים האלה ב-AO3? וואו. הפאנפיק של התנ"ך. זה לא פאנדום קנוני ב-AO3, בייבל. לא קוראים לזה, לא קוראים לזה הברית החדשה? לא, לא, יש לי גבוהת, קוראים נפרד, ויש לי סבור תנ"ך. קוראים לזה שלב התרבות, זה נעשה בבקום. זה ההמשך של התנ"ך, זה הסיקוול. זה הסיקוול, אבל הוא לא מאושר על ידי ההוצאה המקורית לדעתי. פיראטי, כן. הייתה פעם הוצאת מדע בדיוני שנקראה אייס, ופרסמו ספרים שהיו אייס דאבלס, שזה היה שתי נופלות כרוכות גב אל גב בספר קטן. מישהו פעם אמר שהעורך שלהם, הוא היה מוציא את התנ"ך הברית החדשה, אז הוא היה מקצר כל אחד מהם ל-20,000 מילה, והיה קורא לראשון אל הזעם ולשני החיה עם שלושת הראשים. וואו, I dread that. אגב, חלקים מהתנ"ך, לפחות בהתחלה, הם בעצמם סוג של פאנפיק, כי הם מספרים את הסיפור. לכל מיני יצירות, סיפורים שהסתובבו באזור הזה קודם, והסיפור המבול הוא לא מופיע רק בתנ"ך שלנו, הוא מופיע בעוד כל מיני תרבויות, כל מיני סיפורי מבול משלהם, מיתוסים שעברו, והתנ"ך זה עיבוד אחד של... אם אנחנו הולכים בדרך הזאת, אז אנחנו מגיעים כל הדרך לקמבר ולג'וזפין, והמונומי, והיה... המושגים האלה אומרים משהו למישהו, המונומי, ומיתוסים? אז אוקיי, למי שלא מכירים, היה חוקר מיתולוגיות בשם קמבל, שחקר הרבה הרבה מיתולוגיות וניסה להשיג מתוכן מהו המיתוס היחיד האחד שאותו כולנו מספרים, ואז כתב ספר שנקרא גיבור בעל אלף פנים, שהשפיע רבות על דורות של כותבים, ספר עבה ולא בהכרח מעניין. זאת אומרת, יש לו שם רעיונות מעניינים, אבל הוא די חוזר על עצמו, ואני בניסיון להביא מהם. יש לנו, זה המון עמיד. לא עושה לי דיבור. האמת היא שכן. אבל בואי נפתח את זה. טוב, לא, לא נעשה את זה. אני רוצה לך את התנ"ך. יש פה אנשים שהם לפני בגרויות, אנחנו לא עושים להם אירוע של התנ"ך. נו, שיכתבו על... כתבו על הספר שלי, בתחינה בספר. כן, כן, כן. כן. אני רציתי להתחיל אבל ממה שסיפרת על מה שאמרת על הסיפור שלי, לשאול אתכם, האם נתקלתם ביצירות פאנפיק או תגובות שקוראות פאנפיק ליצירות שלכם, לספרים, לסיפורים שלכם? אני אתחיל להגיד שגיא הייתה פרצה את הסכר. זה היה נורא מגניב. אני מאוד אוהבת... התגובה הכי משעשעת ששמעתי לסיפור שלי, ברק, בני בכורי, רצה להיות ילד טוב, אז הוא קרא את שמיים שבורים, הוא עשה את זה בלי אזהרה ובגיל שלא מתאים לו. ואז הוא בא אליי ואמר, קראתי את הסיפור האחרון בשמיים שבורים, זיכרונם של החיים, זה סיפור נורא ארוך שלקח לי המון זמן ונורא מורכב. ואז הוא אומר לי, אבל שכחת לספר על החייזרים. אני כזה, מה, איך שכחתי לספר על החייזרים? הם מההתחלה שם. והוא אומר, לא, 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 אמא. ואז הוא נתן לי את הגרסה שלו, של מה שהוא קרא. לא הכל כך כתוב קרוב למה שאני התכוונתי שיש שם. אבל זה היה נהדר, כי הוא מבחינתו כל החייזרים וכל הדמויות הזרות והכל, כולם היו כל מיני אנשים בשריון מוזר, ובגלל זה היה להם פרצוף שונה. וזה היו שני צבאות נלחמים. וזה היה כזה פאנפיק אחר לגמרי, זה היה פאנפיק מהסוג שאומר, היצירה המקורית לא מעניינת אותי, ביי. שזה some of the best fanfics. כן. ודרך אגב, הרבה יותר מלחמה והרבה פחות רומנטיקה. אם מישהו כתב פאנפיקים על הספרים שלי, אז הוא לא שיתף אותי, אז אני לא יודעת. מה שכן, אחרי שילדה בית הזכוכית יצאה ב-2011, אז הספר נכנס לקצת הספרים של משרד החינוך. מה שגרם לזה שבשנה אחר כך בעצם המון ילדים עשו עליו עבודות, הם בחרו אותו כאילו בתור ספר, ילדים בכיתות ד' ו', ובעצם... אני מצאתי ברשת, הם פרסמו גם ביקורות וגם
כל מיני, אפילו היה סרטון ביוטיוב שהסריטו חלק מהסרט, ושזה סוג של פרשנות בעצם למשהו שקורה, שזה ממש מקסים. וראיתי כל מיני, היו כל מיני ויכוחים ודברים שעבודות שהכינו ילדים, זה היה ממש ממש מרגש, מאוד מאוד כיף. אני יודעת, יש אפילו ילד אחד שהכין משחק, ממש משחק לוח לפי הספר, באו להראות לי אותו. זה אמנם לא סיפור, אבל זה כן סוג של פאנפיק, כי הוא לקח ואיבד את זה לאיזושהי צורה אחרת. אז אני בעצמי לא בסצנה של הפאנפיקים, אני חושבת שאני מאוד אשמח לראות פאנפיקים על יצירות שלי, כי בעצם פאנפיק שמישהו כותב זה אומר שהוא מאוד מאוד התחבר לסיפור, הוא רוצה לדעת, הוא רוצה להרחיב את העולם, ואני חושבת שזה מחמאה מאוד מאוד טובה למי שכותב. אל תאמינו לאף מילה שלה. כשאני אמרתי לה שאני אכתוב את הפאנפיק שבו לירון וגיל הם זוג והם מטיילים ביחד באטלוניה, אז היא צעקה עליי וזרקה עליי מחשב. שמעתי שמועה את הדבר הזה. זה מגיע שזה היה, תודה שזה היה פאנפיק. מעולם לא זרקתי מחשב למישהו, עלה לי הרבה מאוד כסף, ואני לא אשבור אותו רק בשביל דבר כזה. זה כמו מה שאומרים על שריפת חזיות ופמיניסטיות. למה שלשרוף חזיות זה יקר השליט הזה? תמיד אפשר לזרוק מחשב של מישהו אחר. אני לא חושבת שפאנפיקים זה תמיד, לצערי, כאילו, לצערי כי כותבת פאנפיקים זה לא תמיד כי מישהו נורא אהב את היצירה. הרבה פעמים פאנפיקים זה בשביל לבקר את היצירה, או כאילו אהבנו את היצירה, כמו שקרן נתנה את הדוגמה של לא אהבתי כל מה שקרה פה בית, אני רוצה משהו אחר. אבל אני מסכימה לחלוטין שכאילו, כמי שגדלה בעולם הזה, אני חושבת שלא, זאת אומרת, לא כתבו פאנפיק ליצירות שלי, אבל כן עשו דברים כמו הקלטות אודיו, כמו, זאת אומרת, מעריק, כאילו, אנשים שאהבו את הסיפור, הקליטו אותו, או מה שנקרא פאן מיקס, שזה להכין כמו מיקסטייפ של הגרסה העתיקה, מיקסטייפ. בעיטב הלהיטים של מיינה. או קאברים לסיפור, שזה נורא חמוד. אבל חד משמעית, אני, זאת אומרת, בעיניי אין משהו שסופר במיוחד, סופרים עם, זאת אומרת, בסופו של דבר, תפוצה של ספרים זו תפוצה של תוכניות טלוויזיה, זו תפוצה של סרטים. היום ספרים יש להם תפוצה הרבה יותר קטנה, והמחמאה הכי גדולה שיכולה להיות זה שאנשים כותבים פאנפיקים. אני הייתי מתגנת את זה לא ל... זה סימן שאנשים נורא אהבו את היצירה, או נורא בעולם של היצירה, אלא ש... בדיוק, שזה עורר תגובה כלשהי. גם התגובה הזאת היא, זה לא מספיק טוב, אני רוצה משהו אחר. זה עדיין איזושהי הוכחה שעשית משהו בעולם, ואני חושבת שהמון, זה חלק ממה שהם מושכת לנו לכתיבה. כן, אז בעיניי זה מקסים. תכתבו עוד פאנפיקים על הספרים של יעל, במיוחד את מה שקרן תיארה, כי יעל לא תוכל לסרוק עליכם מחשב, כי היא לא מכירה אתכם. אז בדיוק, יש פה, ממש קיבלת פה ממש אאוטליינים מצוינים, בבקשה. ואז תשלחו אותם אליי. עכשיו שלי עלה 5,000 שקל, אני לא הולכת לזרוק אותו על אף אחד. שמעת? תכתבו פאנפיק, לא קורית. הם רוצו עם המוח. אף אחד לא כתב פאנפיק או צייר משהו עוזר על יצירות שלי עד כמה שאני יודעת. אני אשמח כמובן לדעת אם בכל זאת יש כאלה. אני חושבת שאני סוג של אולי כתבתי פאנפיק לעצמי, כי לאחרונה התבקשתי לכתוב סיפור קצר שמבוסס על סיפור אחר באותו עולם, ולקחתי איזושהי סצנה שסקרנה אותי או שישעה אותי, אהוד ראה את זה. אני לא יודעת אם זה בדיוק פאנפיק, אבל זה גורם לי לתהות אם כשאנחנו כותבות יצירות באותו עולם, אנחנו סוג של עושות את אותו דבר, משתמשות באותו מנגנון. אחד החלומות שלי, ואני יכולה להגיד את זה בלב גלוי, באמת בצורה הכי ישירה, זה להפוך את הקורות בירך לספר. ובזמנו כשדיברתי על זה עם כמה מכם ומכן, אני זוכרת שדיברתי עם אהוד ועם קרן, אני חשבתי לקחת את הסיפור ולבנות סביבו, אמרו לי לא, באותו עולם, אבל לא להשתמש במה שכבר יש לה. וזה סוג של אותו מנגנון בעצם. לפני המון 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 שנים, כשהתחלתי לכתוב את מה שאחר כך יהפוך להיות לב המעגל, אני זוכרת שכתבתי סטטוס בפייסבוק שהבנתי שהולך להיות לי שם רומן, אני זוכרת שכתבתי, הרגשתי שאני כותבת בעצם פאנפיק על העולם שלי, שהיה לי ברור שזה עולם עם כוחות ויש מחשבים וזה וזה, אבל הרגשתי שזה שאני כותבת את הרומנטיקה, אז זה כאילו קצת פאנפיק לעצמי. אז אני זוכרת שכתבתי סטטוס בפייסבוק שאם כבר פאנפיק אז לפחות שיהיה סלאש. זה היה כשעומר נכנס לספר.
אחת התגובות שהכי שמחו אותי זה היה של סיוון, שסיוון קוטיק שלא נמצאת פה, אז אני יכולה להביך אותה כמה שאני רוצה, שאמרה, כן, כן, תעשית, אני לא יודע על מה אני כותבת, אבל באיזשהו מקום אני מאוד מסכימה איתך, אני מרגישה שהרבה פעמים כשאני כותבת את הדברים שנורא כיפים לי לכתוב, זה קצת לכתוב פנפיק לעצמי, זאת אומרת, נכון שאני היחידה שיודעת מה קורה, ואני משתדלת שזה יצא החוצה ולא רק יישאר אצלי בראש, אבל זה לגמרי מרגיש ככה לפעמים, אני לגמרי מסכימה, זה לגמרי מרגיש ככה בערב שנמצא פה ואני מצביעה עליו כי הוא סיפור שהיה לי נורא נורא קשה להוציא, אני הצלחתי להוציא אותו רק כשאמרתי, אוקיי, אני אכתוב את הדבר הכי קטן, הכי בפינה של העולם שאני יכולה לכתוב, כי זה הדרך היחידה שלי להוציא איזשהו סיפור, וכבר כשהוצאתי אותו, אחת התגובות הראשונות שקיבלתי הייתה, אוקיי, זו הייתה אקספוזיציה נכבדה, איפה שער הסיפור. זה היה פנפיק מאוד נחמד. הלאה. אני עכשיו פשוט גרמתי להיזכר בזה שבעצם הסיפור שלי שנמצא כאן, זה סיפור שכתבתי לפני... זה הסיפור הראשון שכתבתי for publication, זאת אומרת, סיפור ששלחתי אותו לאורחים, כתבתי אותו באנגלית, וכתבתי אותו בגלל שראיתי, אני לא זוכר כמו זה בעברית, אבל כאילו אנתולוגיה שחיפשה סיפורים. זה בעברית אנתולוגיה. לא, אבל יש כאילו... call for submissions, קול קורא, קול קורא. אז היה קול קורא, זאת הייתה אנתולוגיה על זנות בחלל. והרגשתי, this is in my wheelhouse. זה לא רע, נורא קל לי לכתוב את זה. אבל כתבתי סיפור ולא ידעתי, כאילו נורא רציתי לכתוב סיפור ונורא רציתי לשלוח אותו לכל הדברים האלה והבנתי שאני חייבת באיזשהו מקום להתחיל מפנפיק. אני חייבת להתחיל מ... אני לא יכולה להוציא את זה מהיקום, זאת אומרת, אני לא יכולה להוציא גם דמויות וגם עלילה וגם עולם וגם כל הדברים האלה בבת אחת וסיפור קוהרנטי ומשהו טוב. אני חייבת להתחיל מאיזשהו בסיס, מה יש לי בראש. והתחלתי מפיירפליי, כי זה מה שבזמן... תבינו מה הגיל של הסיפור הזה. זאת אומרת, הסיפור היום לא דומה, אני חושבת שאם לא הייתי אומרת לכם, סביר להניח שאף אחד מכם לא היה חושב על פיירפליי כשהוא קורא את זה. אבל בשבילי, כן, אהוד יכול להעיד, כי מי שערך את זה. אבל בראש שלי זה התחיל כפיירפליי. פיירפליי זה משהו שמדבר על הנושא הזה. ובראש שלי כתבתי איזשהו פנפיק על פיירפליי, ואז ערכתי אותו, ואני נכנסתי לתוך הסיפור, והדברים של הסדרה יצאו. האלמנטים שבראש שלי היו מקושרים לסדרה. וזה מדהים עד כמה, זאת אומרת, אנחנו יושבים בפאנל, פשוט הבנתי שלמעשה גם הסיפור שנמצא ב-IOA הוא באיזשהו מקום התחיל את חייו כאיזשהו סוג של פנטיק. יש לנו רבע שעון, רוצה שאלות מהקהל? כן. אוקיי, אני מיד מסביר אותך. כאן באפור, את מה... אנשים מסודרים, צריך לראות אותם. אאוטסיידרים. חלק מהדברים שהכי חשובים בעיני הסיפור זה לזה שכאילו הפורשאדווינג, הטריסים של המודל, זה מספיק, כאילו מספיק רוגים כדי שאנשים יתנו אותם ולא יוכלו מדי את זה. האם יש לכם עצות לוודא שבעקבות הסיפור? אוקיי, אני אחזור על השאלה למי שלא שמרו. כשכותבים טוויסט, אז צריך מצד אחד להיות, לוודא שההכנה לו היא כזאת שלא יהיה סתם איזה דאוס אקס מכינה שיבוא בלי עזרה, ומצד שני לעשות אותו כך שהקוראים לא ידעו מראש מה הולך לקרות, והשאלה אם יש איזה עצות איך לעשות את זה כבר, איך למצוא את האיזון בין שני הדברים האלה. אני הולכת לצטט מ-Writing Excuses, שזה פודקאסט מצוין לכותבים וכותבות. אני ממליצה במיוחד על עונה 10, שהיא מצוינת, ועל הפרק של Puppeteering עם מרי רובינט קוואל, ואחרי זה אתם כבר תתמכרו ותרצו לשמוע את הכל מההתחלה. ההצעה שלהם נורא פשוטה, אל תתעסקו עם foreshadowing לפני שהסיפור גמור. את יכולה להגיד, כן, זה בסדר, אני בסדר. כן. ההכנסה של הרמזים, קודם כל, כי לא משנה כמה אאוטליינרית את אף פעם לא יודעת איך הסיפור יראה כשהוא גמור, קודם תגמרי את הסיפור. זה הדבר הכי חשוב. לא משכתבים ולא עורכים סיפור כל עוד הוא בראש שלך. משכתבים ועורכים אך ורק סיפור גמור. אז קודם כל תגמרי את הסיפור, תגמרי את זה, תכתבי את הדמויות, תגמרי את הסטינג, תגמרי את הכל. פורשדוינג זה אחד הדברים האחרונים שעושים, ואז תתחילי להכניס רמזים.
הרמזים זה דבר שנורא קל להכניס לסיפור, באמת, מאוד מאוד קל, זה משפט או שניים פה ואיזשהו רמז מאחורה וזהו, לא צריך הרבה עבודה. וכשאת מעבירה את הסיפור שלך לקוראות בטא, שזה מי שקורא לפני ששולחים את זה לעריכה, אז הם יגידו לך מראש, לא ראיתי את הטוויסט הזה מגיע, נורא מגניב, או שהם יגידו לך, תקשיבי, לא ראיתי את הטוויסט הזה מגיע, את חייבת להכניס קצת רמזים לפני. זה ממש ממש אחד הדברים האחרונים שצריך לעבוד עליהם. אני רוצה להגיד שגם ה... כאילו בעיניי... קרן צודקת. קרן תמיד צודקת, תמיד. אז אני פשוט רוצה להגיד שכל הקטע של פורשדווינג ושל העובדה שזה צריך להיות כאילו obvious אבל לא too obvious whatever, יש מקום להצעה הזאת, זה נכון. אני חושבת שגם יש מקום, אני לא אגיד להתעלם לגמרי מההצעה הזאת, אבל יש המון דוגמאות לטוויסטים שבגדול אין להם פורשדווינג ובעיניי מאוד מספקים. בעיניי זה פחות עניין של פורשדווינג, זה יותר עניין של האם הטוויסט מספק. למשל, דוגמה ממש טובה, זה ספר שאני ממש חדש, שנקרא Puppy War, של הרב קואנג, של רבקה קואנג, וזה ספר שבאמצע בערך ב-50% מהספר משתנה לספר אחר לחלוטין. אין שום דרך בגדול לצפות את זה, זאת אומרת, יש מעט, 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 מאוד, כאילו, אני יכולה להגיד לכם, כאילו, עזבו את החוויה שלי, רוב הביקורות על הספר הזה אומרות, הספר הזה משתנה באמצע לחלוטין, אני ממש שונא את זה, או ממש, או אני ממש אוהב את זה, אבל כמעט אף אחד לא צופה את זה. עד כמה הספר הזה משתנה לחלוטין? בעיניי זה מאוד מספק. תמיד יהיו אנשים שלא יאהבו את זה, בעיניי יש המון מקום. המשחק של הנדר, לדעתי, הוא אחד הספרים עם הטוויסט הכי לא צפוי וצפוי בו זמנית. מה? איפה פורשדווינג? אמרתי, המשחק של הנדר יש בו טוויסט. שמתם? אפשר להוסיף משהו? אני דווקא בדרך כלל, כמעט תמיד, לא הרבה פעמים יצא לי לחזור ולהוסיף רמזים, כי בדרך כלל זה יצא לי בצורה אורגנית, הטוויסט. זאת אומרת, בעיניי מה שהכי חשוב זה בעצם להכין את הקרקע מבחינת הדמויות והעלילה, כך שבעצם היא תוכל ללכת לשני הכיוונים. עכשיו, ללכת ולהכניס רמזים, זה רק אם בבטא רואים שזה באמת, זה היה כל כך מופרך שאף אחד לא הבין מאיפה זה בא, אז לפעמים צריך ללכת ולחזק את זה, אבל בעיקרון אם בונים נכון את ההתנהגות של הדמויות ואת העלילה, כך שבעצם זה יכול ללכת לכמה כיוונים, ואז את הולכת לכיוון הפחות צפוי, אז בעצם יש לך טוויסט טוב. עכשיו לפעמים אגב, גם משהו שנתקלתי בו באיזושהי יצירה לא מזמן, אני ברחת לשם שלו מהראש, אבל לפעמים היה איזשהו טוויסט שהפתיע אותי בזה שהוא היה צפוי. הוא היה כל כך צפוי הטוויסט הזה, עד שאני כבר בראש התחלתי, בתור קוראת בעיה מיומנת, התחלתי לחפש מה עוד יכול להיות, והגעתי למסקנה שזה הולך להיות איזשהו טוויסט אחר. בסוף זה היה הדבר הראשון, וזה היה מפתיע כי זה היה מן הפוך על הפוך כזה. ואני כמעט בטוחה שזה היה מכוון כל הסיפור הזה, כי זה היה לי כיף לקרוא לגלות את זה, זה לא היה מבאס של, זה מה שצפיתי מראש, אלא הייתה שם מספיק עבודת הטייה כדי לכוון אותי לכיוון אחר, וללכת בסוף למובן מאליו. איך אתם מצליחות לתת שם מקורי לדמויות? השאלה הייתה איך אתם מצליחות לתת שם מקורי לדמויות. אוקיי, אז למשל הסיפור שיש לי פה ביום האחרון, אז השמות שלי בשלב של הבטא היו לי הערות של השמות לא כל כך מוצלחים, וזה באמת נכון, ושהתחלתי את הסיפור לפני יותר מ-10 שנים ונתקעתי בו והשתנתי אותו עכשיו, ואופנות שמות טיפה השתנתה מאז. ובעצם בדיוק אז גילי בר הלל התחיל את המימון המון שלה לקראת שבוע הספר, אז אמרתי, יש לי רעיון, בואי אני אציע שמות לדמויות, כשאנשים יוכלו להציע שמות לדמויות, ואת תקבלי כסף, ואני אקבל שמות לדמויות, כי איזה יופי. ואכן זה עבד. וחוץ מזה, אבל שאלה גם איזה שמות, אם אנחנו רוצים שמות בעברית, כאילו דמויות ישראליות, אז פשוט צריך לבחור איזשהו אחד מהשמות הקיימים. אם רוצים שמות של ארץ פנטסיה, כאילו משהו מוזר, שהוא לא בעברית והוא לא באיזושהי שפה אמיתית, אז לפעמים כדאי לנסות להבין הארץ, איזה אופי יש לה. זאת אומרת, אם יש לה אופי שהוא הולך לאיזשהו כיוון של משהו שאנחנו מכירים פה בעולם שלנו, אז אפשר לנסות לכוון לשמות עם צלילים שדומים לאיזושהי שפה שכנראה מדברים בשפה דומה בארץ הזאת. ואם לא אפשר סתם לפתוח איזה ג'נרייטור, יש באינטרנט ג'נרייטור נאמצו,
או נניח אני רוצה איזה שם ניחוח יפני, אז אני אפתח איזשהו Japanese names, ואני אבחר משהו שמצלצל יפה ומאוד עם המילה. התיאוריה שלי היא שאחת הסיבות שספרי פנטזיה יש להם חתולים זה כדי שהם צריכים לשמות, הם פשוט נותנים להם לכת על המקלדת. אין לקי, עורכת הקבועות השנה שעברה, היא פיימס בזה שהיא פשוט פותחת ג'נרטורים אוטומליים של שמות, כולל העובדה שבספרים שלה יש זן חייזרי שהשם שלהם זה פשוט... זהו, פשוט מלא רשת. אבל עבוד, אני הקשבתי לחלק מהספרים באודיו, תחשבי מה זה היה. אז אוקיי, אז אני ממש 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 אוהבת לתת שמות, ויש לי אפילו, כשסיימתי את הנובלה, היה לי ממש פוסטים על איך בחרתי את השמות וכל הדברים האלה. סיפורים שהם סיפורים יותר ארוכים, קודם כל, בהרבה מהסיפורים שלי, כמו בסיפור הזה, אגב, ספוילר, לדמויות הראשיות אין שם. זה משהו שקורה לפעמים בסיפורים שלי. ואני תמיד, זאת אומרת, עכשיו ספיילרתי לכם, אבל בגדול אני תמיד אוהבת לשאול אנשים אם שמו לב לזה. המון פעמים פשוט לא שמים לב, זה חלק מהטריק שאני אוהבת לעשות, שבעצם מסיימים את הסיפור ומבינים שיודעים המון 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 על הדמות אבל לא את השם שלה. אבל כשאני כן, וזה חלק מהסיבה הזו שפשוט אני באמת נורא קשורה לתת שמות, וזה משהו שאני נורא אוהבת לעשות, ואם אני לא לגמרי סגורה על זה, או אני מרגישה שהתהליך הזה לא לגמרי מתאים, אז אני חושבת על זה הרבה. הכלל שלי, אני מרגישה שאני סוג של הושפעתי מהעובדה שגדלתי בתקופתו של ג'וס וידון, וגדלתי הרבה מהסדרות שלו, והקטריון שלי זה שזה צריך, זה גם העובדה שאני משוררת, כאילו, כאילו, תמצאו שירים שלי לאור וגם כאלה, וזה הצליל. יש משהו בצליל, אני תמיד חייבת שהשם יהיה כיפי להגיה, שיהיה התחושה של פה שלי כשאני הוגה את השם הזה, איכשהו תתאים בראש שלי למה אני עושה עם הדמות, וכל מיני דברים כאלה. אני חושבת על שמות המון, אני כותבת המון פעמים, ממש, הטיוטה הראשונה של הרומן שלי, פשוט ליטרלי כזה, שלום, בסוגריים X. מה קורה? שלום, בסגוריים וואי, כי לא, עדיין לא נסגרתי על השמות ואני מסרבת כאילו לבחור שמות רנדומליים. אגב, באלפא של הצ'יטה של אורמן קיבלתי פידבקים, אחד הפידבקים שקיבלתי זה שהשמות מאוד כיפים. אני בגדול, דמויות ראשיות, אני חושבת על זה המון, הרבה פעמים זה דברים שאני לוקחת מהימין שלי, נגיד, או דברים שהם משמעותיים לי, נגיד, בנובלה יש דמות שקוראים לה סול. סול הייתה דמות בקטנטנות. אני מאוד אהבתי את השם הזה אז, וזה היה בראש שלי כל השנים האלה, וגם בראש שלי זה אפילו מתכתב עם דמות ההיא מקטנטנות, שהייתה הילדה התמימה, הייתה יותר צעירה מכל הגיבורים, גם הגנו עליה, והסול שלי היא בדיוק ההפך. אחת הדמות האחרות, השם שלה זה אימי, כמילה אחת. זה לקוח מהסדרת דדווד, ודדווד יש דמות שקוראים לה אימי פארנם. שאני זוכרת שחשבתי על הדמות הזאת שאף פעם לא ראיתי אישה שכתבו אותה בצורה שכתבו את הדמות של הגבר הזה, שהוא פשוט בן אדם מגעיל ברמות, כל הדמות שונות אותו, הוא נורא, ועם זאת במשך עונות אנחנו איתו, ולנשים כמעט אף פעם לא נותנים תפקידים כאלה, ושמתי את זה בראש שלי ואמרתי אוקיי, חלק מהמטרה שלי זה לשאול למה ולשחק עם זה. איבי לא דומה, איבי שלי לא דומה לאיבי פארנם, אבל משם זה הגיע. אז דברים ממש נתקעים לי בראש, ואני נורא תמיד, כאילו נורא קשורה לצלילים וכל הדברים האלה. עכשיו כשאני כותבת ספר פנטזיה, אני מודה שהתחלתי להשתמש קצת בגנרטורים, כי פשוט זה נורא. אבל גם שם, קודם כל אני פשוט יצרתי לעצמי מילון ממש כאילו סטלטור, כאילו אתה אומר ממש מילון פיקטיבי, ויש מילים שהם שורשים, ומהשורשים האלה אני יכולה לבנות דברים, ובקיצור אני מטורללת, אל תהיו כמוני. אבל בעיקר... בעיקר זה פשוט העניין הזה של אני רוצה שכשאני אומרת את השם, כשהקוראים שלי יגידו את השם, כשזה ייאמר להם בראש, אני רוצה לשלוט באיך זה נשמע להם, מה החוויה של הפה שלהם ושל האוזן, כשהם עם הדמויות שלהם. אני הולכת לרמות. אני אתחיל להגיד שאני שונאת לתת שמות לדמויות, ולכן אני מאוד מאוד משתדלת או לכתוב סיפורים מאוד ישראלים, ואז זה קל. או לכתוב סיפורים שבהם אני יודעת משהו על הדמות שיעזור לי לתת לה שם. אז בלב המעגל, תמר הייתה החברה הכי טובה שלי בכיתה בגן טרום חובה. כן, נפרדנו, כשעברנו דירה. אז היה לי ברור שהיא תהיה החברה הכי טובה של גיבור, ואז משם זה היה כזה, אוקיי, תמר זה שם שקשור לטבע, מכשפים, אני אתן לכולם שמות שקשורים לכוחות שלהם, סגרתי את הפינה הזאת. מישהו יעזור לי, איך קוראים לסיפור שכתבתי על לוויין? לא, איר, על. זהירות שביר, כן. זהירות שביר.
בזהירות שביר יש הגיבורה מגיעה, נכנסת ליד מיית מחשב, ואחת הדמויות שרציתי להכניס לשם, הכנסתי שם גם את הדמות של אביאל שנפטר שנה לפני, וגם היה לי חשוב מאוד להכניס את, את קרן אמבר לסיפור. עכשיו, קרן ואני חולקות שם, אז לא יכולתי לשים את קרן שם, כי זה קצת יותר מדי ברור, אז אמרתי, קרן, שמש, שמש, סול. ביקשתי רשות מבעלה של קרן להשתמש בשם שלה בסיפור, ולכן יש שם דמות שקוראים לסול. וגם לגיבורה וגם לדמות. וגם לגיבורה וגם לדמות, והסיפור בגוף ראשון, יחיד, כי... אני שונאת שמות בדרך כלל, כשאני מגיעה לקטע של השמות, אני פותחת בקבוצת חברים, ואני אומרת, אני צריכה שם. ואז היא אומרת, של מה? אני אומרת, לא משנה. של מתי? לא משנה, תיתנו לי שם. ואז אני אומרת משהו כמו ניצה. לא, זה לא שם מתאים. נצרה לתשעה ועד 89. למה אמרת קודם? אני מצטרפת, אין לי הרבה מה לחדש בעניין הזה, אני רק נזכרת. קודם כל, אני מאוד מסכימה עם מרינה שהניגון של השם מאוד מאוד חשוב לי. הסיפור של כלב שכתבתי בסברות, אני כתבתי את כולו, הגעתי עד הסוף והגעתי למסקנה שלא, לגיבור לא קוראים ככה. ואז שיניתי את השם שלו בדיעבד, אז גם זה אפשרי. אני רק זוכרת פעם אחת שבה נתתי שם לבית קפה. שמאוד מאוד הצחיק את אהוד, אני עד היום רואה בזה אחד מההישגים. אתה זוכר את קפה סימולקרה מאנה של הסודות? אז בית קפה סימולקרה. זה רגע של ניצחון קטן בשבילי. וגם אני יודעת שיש הרבה שמות מהחיים שלנו, של בני אדם שאנחנו לא סובלים, שמאוד מאוד כיף לתת אותם לדמויות שאנחנו לא סובלים, או שקוראים להם דברים נורא לא טובים, אז זה מומלץ לך. רגע, אני עכשיו מה? דודה של גבע שמגישה. יש לנו עוד מילולית שתי דקות, ואני רוצה לתת הזדמנות לעוד שאלה אחת. בבקשה. גלי? היא לא גיל ולירון? אם הייתן יכולות או רוצות לכתוב פנפיק ליצירה אחת, איזו יצירה זאת הייתה? מה שאני אגבר לעיצומו של סוג של כזה... תוכלו לתפוס אותך איזה מסתורון ולנסות להוציא אותה ממנה את התשובה בעינוי. אתכן בזה שתכתבו פנפיקים על גיל ולירון. קודם כל, אני כתבתי פנפיק בעבר, אני מגישה שכאילו מה שרציתי כתבתי, אבל האמת שעכשיו, אני כאילו, בגלל שאני עובדת על הספר, אני ממש נתקלתי במצב שבו אני עושה פשוט כותבת פנפיקים על הדמויות שלי בזמן שאני כותבת את הספר, כי הספר שלי הוא ספר שהוא מאוד מאוד בעלילה, הרפתקאות ודברים כאלה, ולפעמים יש איזה שתי דמויות שמופיעות ואני כזה, מעניין מה קורה איתן, בעולם אחר הייתי רוצה סיפור אחר בשבילן. אני לא באמת רוצה לכתוב את זה, וזה לעולם לא יהיה חלק מהספר, וזה לעולם לא יהיה הגרסה המועדפת שלי, אבל בראש שלי אני כותבת את הפנפיק הזה. אז אם אנחנו מדברים על הפנטזיה, הפנטזיה שלי זה אם אני לא הייתי כותבת את הספר שאני עצמי כותבת, אני רוצה לכתוב את זה. אני אכתב במתן דבר. תודה רבה לכם, אני מבקש את הכל.